שווי הנדלן כולו של מנהטן הוא $1.5 טריליון. הלוואה קטנה, ואילון קונה את מנהטן. אירופה טסה לייצר נשק ללא רכיבים אמריקאים, כדי לא לחטוף מחר אמברגו שפשוט יכול לפרק אותה. ישראל כמובן, חבר'ה, במצב שונה לחלוטין. אנחנו נשענים על ארצות הברית הרבה יותר מכל מדינה אירופאית. סין ביטלה או הקפיאה 12,000 תוכניות לימוד, שזה בערך 30% מכלל התארים שהיו מוכרים אקדמית במדינה. שמע, אתה נוגע בנושא גדול יותר, של מה בכלל המשמעות של אקדמיה בעידן שאנחנו נמצאים בו, האם בכלל צריך תואר או לא. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש, זה לא יהיה אותו עולם. יונתן, דבר אליי. אני רוצה לעניין אותך בפרויקט עולמי שאני רוצה לעשות. למה בעשרות מיליוני נקודות ברחבי העולם צריך לגשת לבעל המסעדה או למלצר או לריספשן במלון ולשאול מה הסיסמה על הווי-פיי? זה מגוחך. זה מגוחך. זה לא עניין של סקיוריטי. זה לא עניין של שלא יפרצו לי לבית קפה, לרשת של הבית קפה. אני אפילו לא צריך לקנות קפה, זה כתוב על הקיר מה הסיסמה של הווי-פיי. למה 3 מיליארד אנשים בעולם שואלים אחד את השני, What's the password? What's the password? פשוט תשאירו את זה פתוח. למה זה לא יכול להיות פתוח? במלון שלי, אני בקומה עשירית. הלובי הוא בעצם בקומה העשירית. מה אתם חושבים? שאיזה מישהו בסנפלינג יורד מהגג וגונב לכם וי-פיי, ולכן צריך סיסמה? ואם המישהו הזה שרוצה לרדת מהגג בשביל לקחת לכם וי-פיי, לא יכול פשוט רגע קודם להיכנס לתוך הלובי, לראות מה הווי-פיי? אני לא מבין את זה. כאילו נתקענו. אתה יודע, זה כמו שאומרים שהרוחב של המסילות רכבת קשורים רגע לרוחב של התחת של סוס, וזהו, נתקענו עם מערכת תחבורה שהיא לפי התחת של סוס, נכון? כי פעם הסוס היה צריך לעבור דרך ההר החצוף, וזה קבע את הסטנדרט למסילת רכבת. אותו דבר, כולנו מסתובבים, what's the password, what's the Wi-Fi, למה? אני נכנס לחדר ברוב רושם, שואלים אותי מה השם משפחה ומה מספר החדר. זכית בווי-פיי חינם. למה? גילי בימן דיוויד, לארי דיוויד, זה היה לגמרי ביט של לארי דיוויד. אבל תתייחס בבקשה לגופו של עניין. לא, לגופו של עניין. זה הכי לגופו של עניין, זה תובנה. תובנה, אחלה תובנה. יונתן, כיף לראות אותך. אתה בתל אביב, אני בבנקוק, הגעתי לכאן לשבועיים ימים, לתאילנד מולדתי, ואני שמח וסס לפתח איתך כמה נושאים היום בפרק ה-61 של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם. אני גילי בימן, נמצא איתי יונתן אדירי. בזמן שאתם שומעים את הפודקאסט יהיה אצלכם יום שישי, ה-27 ביוני. אצלנו זה יממה אחת קודם, אז אם קרו דברים ב-24 שעות האחרונות, אל תאשימו אותנו. בוקר טוב גם ליוני פירסטנברג המפיק, ולאפרת אורן העורכת, וכיף לראות אתכם. ויונתן, על מה נדבר היום? נפתח בברכות ל-Friend of the Pod, אילון מאסק, הלא הוא הטריליונר הראשון של האנושות. לא ניכנס ליותר מדי סופרלטיבים של מה זה אומר וכמה זה ביחס לדברים אחרים, למרות שלא יהיה מנוס לדעתי מלהשתעשע עם זה קצת, אבל ננסה לקחת את זה לתפקיד המיליארדרים במערכת הדמוקרטית והפוליטית של המערב. האם המיליארדים שלהם יותר נכון הם על חשבון הכסף של האדם העובד, או האם הם יצרו ערך שאינו פוגע ואינו קשור למעמד הפועלים? ננסה גם לטעות על הקשר בין בעלי ההון לבעלי השלטון, יונתן, כי זה בעצם מה שמעניין אותי, כי אני בתחושה שאולי לא נכון שיהיה אחד בלי השני, אז נדבר קצת על האיזונים האלה. אחר כך נעבור לדבר על משהו שאני חושב שמתחיל להדאיג את כולנו. טראמפ
מתגלה כהפכפך. הוא נכנס בג'ורג'ינה מלוני מאיטליה. הוא מעליב את סנאי טקאיצ'י, ראש ממשלת יפן. הוא נכנס בפרידריך מרץ. הוא עושה זובור פומבי לנתניהו. ואירופה מתחילה להבין שהבריטים האמריקאים לא יציבה. ואם טראמפ לא מספיק מפחיד, אז בסיבוב מחכים הדמוקרטים, הפיסניקים, ומציאות שבה יש אמברגו נשק אמריקאי מתחילה לראות אולי לא סבירה, אבל משהו שצריך לקחת ברצינות לפני שפוטין מתגלגל לתוך ורשה. ואירופה עושה את זה בגדול, היא מתחילה לבנות מערכות נשק ללא רכיבים אמריקאים. וגם התעשייה הביטחונית שלנו פה בישראל מעורבת. האייטם השלישי לדעתי מרתק. סין החליטה, פחות או יותר, שהאוניברסיטה היא כבר לא מקום שהסטודנטים לומדים מה שהם רוצים ומקבלים תואר. רוצים תואר? רוצים קידום? רוצים משרות מהמדינה? אל תלמדו מה שאתם רוצים, אלא מה שסין צריכה. יש כאן שאלה פילוסופית חברתית שנדון בה ובעצם נשאל מה מערכת היחסים בין מדינה לאקדמיה. האם אנחנו באמת עוזרים לצעירים שלנו בזה שאנחנו נותנים להם חופש ללמוד כל נושא תחת השמש, גם אם אין בזה עבודה או דרישה או עתיד בנושא הזה שהם למדו? ונסיים עם דיון שאולי נותן גם צבע לאייטמים הקודמים. ממשלות שמאבדות כוח והשפעה, אוניברסיטאות שכבר לא מושלות בכיפת הידע האנושי, ועכשיו גם פלטפורמות הטכנולוגיה, יונתן, שבלי ששמנו לב, מחליפות את הוליווד בקביעת הנרטיב התרבותי. זה התחיל בהשקעות פה ושם, המשיך בהצהרות על שימור החופש היצירתי והאומנותי של היוצרים, ונגמר באינטרסים כלכליים ואלגוריתמים שפשוט מעצבים את התרבות האנושית. אנחנו ניתן דוגמה שממחישה את זה ממש טוב. יונתן, קודם כל לפני שנתחיל, אני רק רוצה לעדכן, בהמשך לפרק 58, בו דיברנו על הבחירות בקולומביה, לא מזמן. אז, יפה, בדיוק. אבלרדו דלה אספריה, הידוע גם בכינויו אל טיגרה, זכה בבחירות לנשיאות, שורט דגלי פלסטין בבוגוטה, לונג אלביט תעשיות נשק, ניצחון קטן לישראל ביבשת הלטינית, שיהיה לו בהצלחה. אז יונתן, ספר לי מה על זה, כי אני רואה שגם שמחת לשמוע, ואז אני חושב שניכנס למה חדש אצלנו בשכונה לפני שנתחיל. כן. אני כתבתי לי לפתיח 5 דברים קצרים, אני אתן לך 60 שניות על כל אחד, ואז אתה תגיד מה הכי מעניין ומוסיף ערך. אחד, הסיפור של טיגרה, זה 7 מ-7. זה הבחירות השביעיות שעוברות לימין באמריקה הלטינית, דיברנו על זה, נתנו לו גם פרדיקציה. בעיניי זה המגמה היותר מעניינת, אמריקה הלטינית נותנת צ'אנס אמיתי, רוחבי, לתפיסות ימין כלכליות חברתיות, לתפיסות שגם ימין שגם נוגעות לביטחון אישי, דיברנו על זה בפוד איזה חצי שנה, וזה ממש רואה דומינו, זה אחד אחרי השני. נסגור את זה גם ממה שאמרנו בספטמבר, כשכל העולם דיבר על הקו אשראי, שסקוט בסנט, מזכיר האוצר האמריקאי, נתן למילי, כאילו זה שחיתות, ובעצם הוא הסביר, בסנט עלה לבמה והסביר בצורה מאוד יפה, שלאמריקה יש אינטרס, ב7 מערכות הבחירות האלה, להראות שימין כלכלי מנצח. ואני חושב שזו התערבות סופר מעניינת, עוד פעם אנחנו רואים את האמריקאים באסטרטגיה של ההמיספירה המערבית, עושים את מה שצריך לעשות. הדבר השני, אני חושב שיש לנו קטגוריה חדשה, enemy of the pod, הלא הוא קיר סטארמר, שכמו שחזינו ודיברנו עליו כמה פעמים, האפסות הפוליטית שלו והעובדה שהיה לו רוב מוחלט בפרלמנט, והוא פשוט בחר לא לעשות איתו כלום, הביאה איתו גם חרפה וגם אובדן כוח פוליטי, ואני חושב שהוא מוביל את אנגליה למצב נוראי. סטטיסטיקה מהשבוע על אנגליה, אפרופו כל מה שקרה, התוצר האנגלי לנפש, נמוך יותר מ-50 המדינות בארצות הברית. זאת אומרת, אם אתה משווה את התוצר של אנגליה, האימפריה הענקית, כן? שפעם הייתה בעלים של הטריטוריה הצפון אמריקאית, היא נמוכה מהכלכלה של, מונחי תל"ג נפש של כל אחת מ-50 המדינות של ארצות הברית. רק לעדכן את המאזינים, קיר סטארמר הודיע על התפטרות בשבוע האחרון. כן. אפקטיבית הוא דח, אתה יודע, במונחים בריטים, אז יש לנו קטגוריה חדשה, צריך להחליט מי ה-enemy of the pod הבא, ולהתחיל לשלוח חצים ולהדיח אותו מתפקידו. אני חושב שקורים דברים משוגעים באוקראינה,
הרצועה האפקטיבית של 30 קילומטר על 2,000, שהאוקראינים אוכפים באמצעות ייצור של 8 מיליון, שים לב המספר, 8 מיליון רחפנים בשנה. זה גרף הייצור, עם יכולת אוטונומית ברצועה של 30 על 2,000 קילומטר, תחשוב על רצועת הביטחון בלבנון, כן? אנחנו מדברים על כלום, הם אוכפים רצועה של 30 על 2,000, מה שהם עשו בשבועות האחרונים במתקני זיקוק ברוסיה, הורידו את הייצור נפט הרוסי ב-35%. וואו. ואני חושב שמתחילים לדבר ברצינות על היפוך מגמה, אוקראיני במלחמה, על לחץ מאוד גדול של פוטין, רק מזכיר שהיועץ הביטחון לאומי האמריקאי של הנשיא ביידן אמר שהם מניחים שבסבירות של מעל 50%, אם פוטין עם הגב לקיר הוא משתמש בנשק גרעיני טקטי. זה לא אני אומר, זה אמר יועץ הביטחון לאומי של ביידן. שתי נקודות אחרונות, ואחת מהן ממש נוגעת לשכונה. אני חושב שאנחנו רואים את המימוש של האסטרטגיה של קולבי, שדיברנו עליה ב-Strategy of Denial, שהם לא רוצים לראות הגמון במזרח התיכון, כי אם יהיה הגמון, שיהיה איזה ווינר אחד גדול, כי אם יהיה כזה, הוא יוכל לחבור לסין במעלה הדרך. אז הלילה, האמריקאים, טראמפ אומר שהוא לקראת ועידת נאטו בטורקיה שבוע הבא, מוכן לשחרר מנועי סילון, GE 110, לתעשיית האוויר הטורקית, התפתחות רעה מאוד לישראל. אנחנו רואים את המזרח התיכון מסתובב מחדש סביב איזושהי ארכיטקטורת שיתוף פעולה שטוחה גם עם האיראנים, ובעצם אני חושב שהביטוי הכי טוב למה שהולך לקרות כאן במזרח התיכון, אם באמת ב-60 יום יגיעו לאיזשהן הסכמות, זה הביטוי הודנה. כי הערבים במרחב של המפרץ לא רוצים להתמודד עם הפנים האמיתיות של איראן, והם מעדיפים, וזה, אנחנו רואים את זה כל הזמן, קרא לזה פואד עג'מי, במזרח התיכון השיר לעולם יגבר על הספר. כאילו המונחים יגברו על המציאות ועל העובדות, הודנה זה הביטוי הכי טוב למה שלדעתי הולך לקרות, כאילו, עזבו, נכון, תקפתם אותם, בואו לא נתמודד עם זה, בואו עכשיו נגבור את הראש בחול, ויהיה לנו שקט כמה שנים, וכל אחד יערך מחדש, אז אם תרצה נדבר על זה, אני חושב שזה גם קשור ל-DSA, למה שדיברת, להתפתחויות הלילה בניו יורק, ובקצה, רק מילה, הספר הפך להיות רב מחר, הספר הנמכר ביותר בישראל בקטגוריית עיון שבוע שעבר. וואו. והחל מהשבוע הוא בדיגיטל, אז הרבה אנשים ששאלו, מה שנקרא Friends of the Pod אמיתיים שלנו, אפשר בסטימצקי להוריד אותו ולקרוא אותו בכל מקום בעולם, בגרסה דיגיטלית. אלה 5 הנקודות שלי, לא יודע אם אחד מהם ככה נוגע בך, והיית רוצה שנעשה עליו דאבל קליק, אבל אלה הדברים. אני מאוד גאה בך ומאוד שמח לשמוע על הספר. אני הרגשתי את זה מהפידבקים שקיבלתי, רציתי לשאול, יש אודיובוק לדבר הזה? ואם כן, האם אתה מתכוון להקריא אותו בקולך? אז מסתבר שבעברית זה שוק קטן מדי, כדי להקליט. הייתי מקליט בקולי, אגב, אם הייתי עושה את זה את העברית, אני חושב שלי יש דילמה עכשיו על הזמן, אם להתעסק בתרגום, ולהוציא אותו באנגלית, ובהודית, אגב, יש עכשיו עניין להוציא אותו בהודו, או לעשות את האודיובוק וכל מה שקשור בזה, אז אני צריך להחליט בשבועות הקרובים. למה? אתה מתרגם את זה בעצמך, או אתה תצטרך מן הסתם לעבור על זה? לא, כי זה לא בדיוק תרגום אחד לאחד, הגרסה היא, הרי יש בה 2 פרקים מאוד יהודיים וישראלים. כן. אז המולים הגלובליים אומרים, כאילו, תעדן את זה, תוריד את זה, תעדכן את זה, אז צריך לחשוב, זה קצת יותר מורכב מרק תרגום מילה במילה. כן. חוויות, כן. חוויות. לגבי מה שדיברת עליו, אז קודם כל אני מריח פה כמה אייטמים שהם לעתיד, ואחד זה באמת מה שקורה עם הנושא של סושיאליזם בערים הגדולות בארצות הברית, זה כבר לא רק ממדני, זה כבר לא רק אולי לוס אנג'לס, זה פול און, אני חושב שזה שווה דיון. אני חושב שגם ההליכה ימינה של דרום אמריקה באמת, באמת שווה דיון. אבל לגופו של עניין, אני עדיין בתמימותי, לא יודע מה להגיד לך, אני מחכה מאוד לראות מה באמת התוכנית האמריקאית, כי לראות את דונלד טראמפ מזמר במשך שנה או יותר, שהתוכנית של אובמה היא הגרועה ביותר שהוא ראה בחיים שלו, ואז לכאורה לתת ויתורים אולי פי 5 או 6 ממה שאובמה עשה, זה לא מסתדר לי עם האגו שלו. ואני מקווה שאולי מסתתר מאחורי הקלעים, אתה יודע, בחלומות שלי, אולי מנהיגי משמרות המהפכה אמרו, רגע, חיים בבברלי היל זה אולי לא רעיון כל כך רע, אולי באמת,
ואולי באמת ארצות הברית וה-300 מיליארד של המפרציות הולך על איזושהי תיאוריה של בסופו של דבר את הבולי הזה, את הבריון הזה, צריך פשוט להכניס אותו לחגיגה וצריך להפוך אותו לחלק ממשפחת העמים, והקטע הזה של כל הזמן להפציץ וכל הזמן סנקציות וכל הזמן זה, אולי באיזשהו שלב מישהו בצד השני הושיט יד ואמר, אתה יודע מה? בוא נבנה בתי מלון, בוא נמכור את הנפט ביחד, בוא נעשה ככה וככה, מתוך הבנה, שיונתן, אני בטוח שאתה מסכים איתה, שבסופו של דבר השלום הכי חזק הוא דרך קשרים כלכליים. אפילו טורקיה המתלהמת עושה טונות של עסקים עם ישראל, היא פשוט מעבירה את הסחורה דרך יהודה ושומרון, והכל עולם כמנהגו נוהג. זאת אומרת, מסלול הכסף, מסלול העסקים תמיד שם, והוא זה שמייצר קשרים של שלום ואחווה. ואולי זאת הכוונה האמריקאית, ואולי לנו כישראלים אין הרבה ברירה חוץ מאשר להניח את זה, נכון? אחרת לא נראה טוב. אבל רגע, בוא נפרק את זה, זה לגמרי הכוונה האמריקאית, אבל אתה יודע, אם תסתכל נגיד על הכוונה שהייתה מול צפון קוריאה, מה שהוא התחיל איתו, שהוא קרא לו רוקט מן, וצחק עליו, ואז הלך לפגוש אותו, והציע ריביירה בצפון קוריאה, וחשב שצפון... הם משטרים מהפכניים, בניגוד נגיד לארדואן, שזה הכי מוסלמים, זה כזה 200 שנה לאט לאט, כן? משטרים מהפכניים, הם לא רוצים אינטגרציה כלכלית, הם מעדיף, אם זה בא על חשבון שרידות השלטון והשיטה שלו, אתה מבין שבשביל איראן, להיות פתוחה כלכלית עד הסוף, זה כנראה אומר לאבד את השלטון באיזושהי נקודה. הם משטרים אוטוקרטיים על אמת, על מלא, והם גם מהפכניים. נגיד עוד מילה, אם באמת המזרח התיכון ילך להודנה, כי אם הם באמת יצטרכו להתמודד עם האמת של התקיפות האיראניות והאלימות של איראן וכן הלאה, אז יש לישראל הזדמנויות בזה, כי האמירויות כנראה לא ילכו להודנה במישור הקלאסי, השנים האלה יאפשרו את העקיפה של מצרי הורמוז, והדבר אולי הכי דרמטי, ופה שפו גדול למנכ"ל משרד הביטחון אמיר ברם, זה פורסם השבוע, אפשר לדבר על זה, שהיה בהודו, נסע להודו, לנסיעה סופר סופר קריטית, עם הרבה פרגון מצד גורמי הביטחון ההודים, ממש בסושיאל. זאת אומרת, כל המדינות, אתה יודע, ישראל תבואו, תתחבאו וזה, ההודים, מנכ"ל משרד הביטחון הישראלי הגיע, בואו נספר מה אנחנו הולכים לעשות, שכל העולם ידע, זה כי ההודים, אולי האליינמנט הכי גבוה בנסיבות שנוצרו במרחב של המזרח התיכון, הוא בין ישראל להודו, ויפה לראות שגם הגופים הרציניים בישראל, שעוד לא נפלו לריקבון המוסדי, יודעים לממש את זה, להגיע, לפעול, לפתוח את הקשרים, ובתזמון נכון. כי עכשיו זה הזמן. אנחנו הולכים לאיזושהי תקופה בעיניי, עוד פעם, אלא אם כן האיראנים יעשו איזה מהלך, ויכול להיות שהם יעשו מהלך ה-90 יום, אנחנו הולכים לתקופה שבה ממש כותבים מחדש את החוקים לעשור 2 הקרובים. יופי, זה מעניין יונתן. אז על הודו אנחנו קצת ניגע במסגרת האייטם השני שלנו, אבל אני רוצה לצאת לדרך, אבל בואו נפתח בחסות. כזכור, בשבוע שעבר ערכנו את פרסומת הבכורה לחברים החדשים שלנו מקאבר, ואני לא אתחיל פה בהשמעת סופרלטיבים מפוצצים על כמה שהאפליקציה והאתר של קאבר בנויים היטב, כי הם כן. אני לא אדבר במיוחד על המחשבונים שמאפשרים לכם להבין ולתכנן את העתיד הפנסיוני שלכם, כי גם את זה הם עושים ממש טוב. אני פשוט אחזור ואומר לכם את הדבר הכי אמיתי לדעתי, והוא שהאפליקציה הזאת מתבקשת. תקשיבו, סיפור אמיתי. בגלל ההיסטוריה היזמית שלי, הייתי מועסק ומעורב בכל מיני חברות וסטארט-אפים לאורך חיי הבוגרים. יונתן, אולי אתה תתחבר לזה. חלק מהסטארט-אפים נמכרו, חלק התעיידו, לפעמים החברות היו שלי, לפעמים הייתי שותף קטן, לפעמים הייתי שכיר. אז כשמורידים קאבר, בעצם מאשרים להם ללכת להר הביטוח, ולהביא את האינפורמציה הביטוחית והפנסיונית שלנו, כדי להציג אותה במקום אחד, זה העסק. וואלה שכה יהיה לי טוב, יש לי 6,445 שח בקרן פנסיה של הראל, יש לי 2,171 שח בקרן פנסיה כללית מגדל, וואלה, לא ידעתי. ויש לי קופת גמל של אלפא מור גמל לחיסכון, שיש בה 42,801 שח, וואלה, לא זכרתי איפה זה ומה זה, ואז ראיתי בקאבר באפליקציה שזה מ-2021, והבנתי שזה מאיזה ייעוץ שנתתי, ולא הייתי מודע לזה בכלל שפתחו לי קופת גמל כפרה עליהם. אני יודע שלשכירים יש פחות הפתעות כאלה, כי הם מניידים את הקופה
ממעסיק למעסיק או משהו כזה, אבל לעצמאים כמוני זה לא רק חובה, זה רשלנות לא לבדוק בקאבר מה קורה עם הפנסיות שלכם, מה אין לכם, מה שכחתם, מה יש לכם. מה שמאפיין אותי, אגב, באופן גורף, זה שכל הקופות שלי, אלה שאני מכיר ואלה שלא, רובן ככולן לפי קאבר, זוכות לציון העדין והמנומס שניתן לשפר. אז אני הולך על זה, אני על זה, אני הולך לחפור בזה קצת. בשבוע שעבר, אגב, יונתן, שפו לפודקאסט שלנו, הבנתי שהרבה הורידו את האפליקציה, אז כיף לנו בשולחן 4 שיש הענות לנותן החסות שלנו, וכיף לנו גם בשבילם, והכי כיף יהיה לנו אם תמצאו גם אתם איזה 42,000 ש"ח מתחת לבלטה כמוני, תספרו לי אם כן, ואני רוצה גם אחוזים אם כן. אז קשו בבקשה cover.co.il/table4, תמצאו את זה בשואו נוטס ותפסו פיקוד על העניין הזה. כן יקירי. הוא רוצה נתון מעניין. מאוד. הרפורמה בביטוח הרי, זה הכל נובע מהרפורמה שעשו ב-2003, כן, שהפסיקו פנסיות צוברות הפסיקו פנסיות תקציביות, זאת השינוי עם ועדת בחר וזה. יש היום כמעט 3 טריליון שקל בחיסכון לטווח ארוך שמנהלים הגופים הפיננסיים הישראלים, בגלל שאתה חייב, אמרת, פתחו לך קופת גמל וזה, כי הם חייבים. כן. אתה לא יכול להעסיק מישהו, עוזרת בית, הכל, אתה חייב לפתוח פנסיה ולעשות. כן. זה מייצר כמעט, אתה קולט 3 טריליון דולר, זה יותר גדול מהתוצר. וואו. המערכת הפנסיונית בישראל, לפי הדיווחים, לפי המנגנונים של הרייטינג העולמיים, היא נחשבת לטופ 5, לפי דוח מרסר האחרון, וזה, לא מנצלים את זה, כי האנשים שיושבים שם, והרגולטור לא מנצל את ההר הכסף הזה למטרות, אתה יודע, איכותיות בישראל. כן, תחשוב, יש לך חיסכון, כן, לא, כזה. לא, אני פשוט לא ידעתי, כי הלכתי לתת להם ייעוץ, ולא היו לי חשבוניות, יוני גם מכיר את הסיפור הזה, לא היו לי חשבוניות, אז הם אמרו, טוב, נוציא לך משכורת, וכנראה שהם חייבים, אבל לא ידעתי, אז באמת כיף. אבל, אתה יודע, החיסכון בישראל, משהו, באמת, בוא ניכנס ונפתח בברכות חמות, באמת ברכות חמות, לאילון מאסק, הילד בן 55, והנה זוכה בתואר הטריליונר הראשון, המחמאות האלה אכן מגיעות לו. לפני הנפקת SpaceX, אילון מאסק היה אביון, ששווה 800 מיליארד דולר. כן. אני זוכר ששלחתי לו בביט כמה שקלים. ההנפקה של SpaceX הוסיפה לו שווי על הנייר של עוד 320 מיליארד דולר, ובכך הפכה אותו בעצם לטריליונר הראשון. דרך אגב, בשיא, 4 ימים אחרי ההנפקה, אילון היה שווה 1.3 טריליון, מאז המניה ירדה קצת, אבל העיקרון ברור. אז בואו נעצור לדקה, יונתן, ונספוג קצת היסטוריה. לא ברור מי היה... אפרת, שימי טון של חיים של כאלה, זוכרת את זה? היה מוזיקה לחיים של כאלה. בואו נעשה חיים של כאלה לאילון מאסק. משום מה מתנגן לי עמוד האש, אבל כן, בסדר. בדיוק. לא ברור מי היה המיליונר הראשון, אבל המונח עצמו נולד רק במאה ה-18. והאדם הראשון שנחשב למיליונר היה ג'ון ג'ייקוב אסטור, סוחר פרוות ומשקיע נדל"ן אמריקני, שחצה את רף $1,000,000 בסביבות 1803. ומי שמכיר את אסטור פלייס, שדרות לפייט ורחוב 8, הרי שזו אחת מרכישות הנדל"ן שלו. $1,000,000 של אסטור, אגב, שווים היום בערך $30 מיליון. אז אם בענייני מיליונרים אנחנו לא ממש סגורים מי היו הראשונים, אז לגבי המיליארדר הראשון אין ספק, זהו ג'ון די רוקפלר. הבעלים של חברת הנפט, סטנדרט אויל, שב-1916, 113 שנה אחרי אסטור, הופך למיליארדר הראשון, וכמובן שרוקפלר סנטר, אפרופו מנהטן, זה על שמו. ואם כבר שאלתם, זה שווה בערך $30 מיליארד בכסף של היום. ואני בטוח שחדי ההבחנה בקרב מאזיננו אומרים, רגע, איך יכול להיות שאסטור שווה היום פי 30 מ-1803, ורוקפלר גם שווה פי 30 מ-1916? זה לא הגיוני. עכשיו, זה כן הגיוני, כי בין 1803 ו-1916 לא הייתה אינפלציה מהותית, די מדהים. 100 שנה,
היו תקופות ארוכות של דיפלציה בארצות הברית. מזכיר לכם מה שיונתן לימד אותנו כמה פעמים שיצאנו לדבר על זה. אנחנו בתקופת סטנדרט הזהב, וכמו שכולנו יודעים ידוע היטב, מה שעושה אינפלציה זה המדפסת של הפדרל ריזרב, שפולטת שטרות בקצב מדהים, ובעצם בכלל המונח הזה שנקרא אינפלציה מתחיל אחרי 1916, וגם אז ככה חצי כוח יונתן כמו שסיפרת, עד שניקסון באמת מבטל את סטנדרט הזהב ב-1971, ואז האינפלציה מתעופפת. אז מה שמעניין יונתן, אמרנו 113 שנה מהמיליונר למיליארדר, ו110 שנים אחר כך, איזה קטע, אמריקה לוקחת את הטראבל, ומייצרת גם את הטריליונר הראשון, אילון מאסק. אילון מאסק שווה את כל מה שהכלכלה השוויצרית מייצרת בשנה, או אם תרצו דרך יותר מוחשית לתאר את זה, שווי הנדלן כולו של מנהטן הוא $1.5 טריליון. הלוואה קטנה, ואילון קונה את מנהטן. וואו. אבל יונתן, בוא, אני רוצה לדבר היום לא על הסופרלטיבים של מה אפשר לעשות עם $1 טריליון. אני רוצה לדבר על מה זה עושה חברתית ורעיונית לפועל בניין שמרוויח $55,000 בשנה, ואולי במישור יותר פרקטי, מה זה עושה לפוליטיקאים שעטים על השווי הזה ומנסים למנף אותו, וגם מה זה עושה לך, יונתן, שאתה שומע שמישהו מחזיק 1,000 מיליארדים שווי. שמע, אני חושב שקודם כל צריך לחזור לתקופה ההיא של הברונים השודדים, הרובר ברנס, כן? זה רוקפלר וקרנגי, כל השמות שאנחנו היום מזהים עם מוסדות תרבות גדולים בארצות הברית. אלה חברות שבאמת בנו, כי תראה, האנושות כל פעם מגלה משהו חדש, אז זה היה נפט ומסילות ברזל, ואין לה עדיין את התפיסה הזאת שמישהו אחד מחזיק, זה לוקח זמן עד שמבינים את הריכוזיות של ההון, ובאמת ה-Sherman Act, ומה שאנחנו מכירים כמו היום שהוא אנטי-טראסט, כן? כאילו חוק נגד ריכוזיות, מגיע בסוף המאה ה-20, בסוף המאה ה-19, בדיוק מהסיבות שתיארת, ואז הבית משפט האמריקאי, בפסיקה מאוד מאוד משמעותית, מפרק את סטנדרט אויל. כל החברות שאנחנו מכירים היום, שברון, אקסון, כל החברות האלה הן בעצם נגזרות, של החברה אחת שהייתה חברה ענקית ששלטה אפסטרים ודאונסטרים בכל ייצור הנפט, והסיבה שזה נעשה, וזה אחד הציטוטים החשובים מהפסיקה היא, היה rule of reason, כאילו כלל השכל הישר, שנכון שאין חוק, אבל כמו שאתה אומר, השכל הישר לא מאפשר את הרעיון שבן אדם אחד יחזיק כך וכך כסף וימנע תחרות, כלומר, אין בעיה שהוא יחזיק את הכסף שהוא זכה בו עד היום, אבל אי אפשר לאפשר לו, לא ניתן לאפשר לו למנוע תחרות. הנקודה השנייה שחשובה, 2010, והיא נקודה מאוד מאוד דרמטית, ואני חושב שכל המאזינים שלנו צריכים להכיר את זה, זה הפסיקה של בית המשפט העליון האמריקאי, 100 שנה אחרי, ממש אתה צודק, זה כאילו מעניין לראות את זה ככה, וזה Citizens United. ההחלטה של בית המשפט שתאגיד גדול, יכול להקים מה שקוראים לו היום בארצות הברית סופר פאק, בלי הגבלת תרומות, כי עד אז, אתה יודע, יכולת לתרום עד X אלפי דולרים כאדם בודד, ככה שמי שבנה קמפיין בחירות היה צריך לגייס מהמון המון אנשים, ואז לא היה איזה מישהו אחד שאומר לו, שומע, דונלד נותן לו תפיחה על השכם, ואומר לו, אני גרמתי לזה שתיבחר, כנס לבית הלבן, תעשה מה שאני אומר. החל מ-2010, הפסיקה החשובה הזאת, היא בעצם מייצרת, מחזירה את הריכוזיות, היא בעצם הפסיקה הופכית לרובר ברנס מ-1910, וזה כבר אירוע מאוד מאוד, מאוד מאוד משפיע. הפסיקה, אגב, באיזשהו היגיון מעוות, אומרת, גם לתאגידים מותר לשמור על חופש הביטוי. מין אמירה מוזרה, שאני לא מצליח להבין איך היא קשורה לדבר הזה, ואנחנו נכנסים לסיטואציה שבה יש לנו אפקטיבית, היום ריכוזיות הון אמריקאית, ואנחנו מדברים על זה בפוד בחצי שנה האחרונה, שפוגשת נשיא אמריקאי שהוא כמעט מעל החוק, במובנים מסוימים, כן? נותן לעצמו הנחה במיסים וכן הלאה, לא בריא, ממש ממש לא בריא. רגע, אני צריך לענות לרעיון הזה של גלי צהל, ואני כבר חוזר. בוא נשמע את הרעיון בפודקאסט, דבר. אפשר לעשות כמו בוויינס וורלד, שיונתן עושה רעיון בגלי צהל, ואני שם כל מיני. גלי צהל, צלם אותי, גלי צהל! יונתן אדירי קטע את השידור בשביל להתראיין לגלי צהל, ואני כתבתי לו כל מיני הפרעות מצחיקות, ניסיתי למסור דש, והוא לא, תשמע, כל הכבוד, ממש מקצוען, לא התייחסת לשטויות שלי, סחטן עליך. יונתן, אני מזכיר לך איפה היינו, אני רציתי, אנחנו מדברים כמובן על אילון מאסק ועל המיליארדריות שלו, וההשלכה שלה
על התרבות האמריקאית המערבית ובכלל. אז אחת הטענות, אז בוא נגיד ככה, הטענות שעולות נגד הקונספט הזה של טריליונר, בהבנה שלי הם בערך 3. אחת, יונתן, היא הטענה המוסרית. מבחינת ברני סנדרס למשל, עצם קיומם של מיליארדרים הוא כישלון של החברה. הוא אומר במפורש, we should have no billionaires. מעניין, מבחינתו, אם אדם אחד מחזיק מאות מיליארדים, בזמן שמיליוני אנשים מתקשים לשלם שכר דירה או ביטוח בריאות, סימן שמערכת המס והקפיטליזם יצאו מאיזון. לכן, אותו ברני סנדרס מציע מס עושר שנתי על נכסים, ולא רק על הכנסה או רווחי הון. כמובן, יונתן, שדיברנו, ואפשר לדבר שוב על הנושא של מס עושר שנתי על נכסים, שבעייתי מהרבה מאוד כיוונים, זה דאבל דיפים על כסף שכבר שולם עליו מס הכנסה, חובת דיווח על מה יש לי במגירות, זה וואו, זה ממש ביג בראדרס. הטענה השנייה נגד מיליארדרים וטריליונרים היא טענת הכוח, ואתה דיברת על זה ממש עכשיו, והנהנתי באגרסיביות, כי גם אני עליתי על זה. עצם העובדה שאילון שולט בחברות ששוות טריליוני דולרים, מעניקה לו כוח עצום. הוא יכול להשפיע על שוקי הון, על מלחמות, על פוליטיקה. ואז זה כבר לא כסף, זה השפעה ציבורית, אנחנו בחברה דמוקרטית, וזה השפעה ציבורית בקנה מידה של מדינות. במקרה של אילון קשה להתווכח. ראינו אותו נכנס לממשלה, מנסה שם לקצץ במסגרת דודג', אבל אילון תרם לדונלד טראמפ $277 מיליון לקמפיין, ואנחנו יודעים שמאז כניסת טראמפ לתפקיד, SpaceX קיבלה לפחות $12 מיליארד בחוזים חדשים. I'm just saying. והטענה השלישית, יונתן, היא טענת הדמוקרטיה. כי כסף יכול לקנות גם תקשורת, יכול לממן עמותות, יכול להשפיע על בחירות, כמו שאמרת עכשיו, Citizens United, Big Time, לממן אוניברסיטאות, הלו קטר, לחשוף מידע, לממן מחקר, להשפיע על האלגוריתם של הרשת החברתית הגדולה בעולם. זה כבר לא שאלה של כסף, זה שאלה של ריכוז כוח. אז אני עם השתי טענות האחרונות מסכים ב100%, שאלת ריכוז הכוח וכן הלאה. אני לא מסכים עם הטענה הראשונה, כי אני חושב, יש ספר חשוב שהוא אחד הספרים שהם השפיעו עליי הכי הרבה בחשיבה של מקרו-כלכלה, של הייק, פרידריך הייק, שמדבר על חזון המשוחים בשמן, The Vision of the Anointed. שבעצם אומר מה קורה כשאתה משלב טיעונים ערכיים בניהול של מקרו-כלכלה. בהתחלה זה נשמע טוב, נניח נעשה תוכנית לעידוד נשים חד-הוריות לצאת לעבודה, בסדר? מתמקדים באוכלוסייה שצריך לעזור לה, זה מאוד הגיוני, שמים תוכנית אמפירית, שמים עליה $2 מיליארד, יוצאים לדרך. ואז שרואים שהתוכנית לא עבדה, מאוד מאוד קשה להגיד, אוקיי, בוא נעשה משהו אחר, כי הטיעון הופך מטיעון אמפירי לטיעון ערכי. המנהיגים המשוחים בשן אומרים, מה? אי אפשר להשאיר את הנשים החד-הוריות מאחורה, איך אפשר לעשות כזה דבר? ואז התוכנית הזאת נשארת ומקבלת עוד כסף ועוד כסף ועוד כסף, ובעצם הנשים החד-הוריות יצאו נפגעות מהדבר הזה, כי בעצם נתקענו עם פוליסי שלא עוזר להם ורק נותנים לו עוד ועוד ועוד כסף. אז כשאתה באת במישור הערכי לטענת מקרו-כלכלה, זה בעיה, כי זה מדרון חלקלק, טריליונרים לא ומיליארדרים כן. מיליארדרים כן ו100 מיליון לא. כלומר, איפה הדבר הזה עוצר? אני חושב שצריך להיות מאוד מאוד פרקטי. אפשר לומר בצורה מאוד מסוימת. אתה משלם מס פרוגרסיבי, כן? 30% על ההכנסות שלך, לא יודע, עד $100,000 בשנה. אתה משלם 45% על מה שמ$100,000 למיליון, ומעל מיליון אתה משלם 60% מס. בסדר? לא משנה, אני סתם... ותשאיר את הטיעונים הערכיים בחוץ, אל תקבע איזשהו רף שאומר איפה אתה, מה כן ומה לא, כי אין לזה סוף. בעיניי זה ממש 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 מסוכן. כי אתה יודע, עבור מישהו שמרוויח עכשיו נגיד $250,000, אפשר גם לטעון, למה שמישהו ירוויח פי 5 מהשכר הממוצע בארצות הברית? למה זה כן בסדר? כל הדיון של החלוקה הוא בעיניי דיון שצריך לנהל אותו דרך מנגנון המס ולא דרך טיעונים ערכיים. ואז עולה גם שאלה, האם המערכת שקיבלה את המס היא מנוהלת היטב? בסדר? האם המערכת שהיא צריכה לעשות הקצאות ציבוריות היא אפקטיבית? כאילו, אתה לא יכול לבוא ולטעון את הטענות האלה כלפי הסקטור הפרטי, ואז לתת למדינה להתנהל בצורה רקובה, כי אז מה עשית? לקחת כסף של אנשים יצרניים, שצריך לקחת אותו, כדי לייצר שוויון בהזדמנויות, אגב, לא שוויון בעקום ההכנסות, בעיניי זה רעיון רע,
ונתת אותו למנגנון מושחת שלא עובד ולא יעיל, אז גם על זה צריך לדבר. בדיוק כמו שאמרת, אמר גם וורן באפט, במכתבו המפורסם מלפני 6 או 7 שנים, הוא אמר, רגע, לפני שאתם קופצים, למה אני שילמתי רק 17% מס השנה? קודם תגבו את המס, וכמו שאמר גם דונלד טראמפ, הוא אמר, לא שילמתי מס הכנסה כי אני חכם, והחברים שלך, הילרי קלינטון, הם אלה שנתנו את הפרצות. אז זה בדיוק מה שאתה אומר, קודם תגבו, אחרי זה תדברו על לספור כמה סכום יש לי במגירה ולמסות אותו. לא רק תגבו, אני חושב שכשאתה גובה, ואני מאוד בעד גבייה פרוגרסיבית, אתה חייב גם דין וחשבון לאזרח הזה, היצרני, של איך אתה משתמש בכסף שלו. תראה, אנחנו כישראלים, 15%, 17% מהישראלים משלמים כמעט 80% מהמיסים. ואני סבבה עם זה. אני חושב שזה בסדר, כאילו, כל הטיעון הזה, למשל, על זה שהעשירונים התחתונים עולים יותר מאשר שהם תורמים. זה הגיוני, ככה אמורה לראות סוציאל דמוקרטיה, זה פיצ'ר, זה לא באג. השאלה המהותית, שהיא מהותית לא פחות משאלת השוויון בחלוקת עוגת ההכנסות, או השוויון בהזדמנויות, היא המנגנון שלקח את המס, כמה הוא יעיל, כמה הוא פותר את הבעיה שבשבילה הוא לקח מיסים. אתה מבין מה אני אומר? זאת שאלה מאוד דרמטית, זה לא רק גבית ממני את המס, בסדר, אפשר להתווכח עם זה. האם אתה משתמש בו בצורה נאותה, ואני חושב שפה יש סוגיה של אמון, נחזור לזה אחר כך בהקשר של סין, נגיד מדינות כמו שוויץ והולנד, מיסוי נגיד בהולנד מאוד מאוד גבוה, אבל יש הבנה שהמינהל הציבורי לוקח את הכסף ומחזיר לך מוצרים ציבוריים ראויים מאוד. זה בעיניי שאלה לא פחות חשובה. כן. אני רוצה, ודרך אגב, אני רוצה רק לדייק את עצמי, כשברני סנדרס מדבר על ההשפעות של מיליארדרים בקרבנו, אני לא רוצה לשלול לגמרי את הטענות שלו, אבל אני חושב שהסיפור הוא אולי קצת יותר מורכב, ואני רוצה להציע לך דווקא טיעון קצת משלים או שונה. אני חושב שמיליארדרים הם לא תקלה של הקפיטליזם. במידה מסוימת הם דווקא מנגנון שמגן על הציבור מפני הממשלה. כי לממשלה יש אינטרס טבעי לגדול. כל פוליטיקאי מגיע עם עוד תוכניות, עוד משרד, עוד סבסוד, עוד רגולציה. הרי הרבה יותר קל להיבחר כשאתה מבטיח להגדיל את התקציב, להעלות את המיסים ולתת כסף לבוחרים שלך, להעלות את המיסים על העשירים ולתת יותר לחלק. למה ללכת רחוק? תראה מה קורה אצלנו. ולכן הנטייה הטבעית של המדינה היא להמשיך ולהגדיל את המנגנון, את נטל המס ואת הגירעון. עד שכמו שיונתן תמיד אומר, מגיעות שנות ה-80 וחבר'ה עוד 3 שבועות פשיטת רגל. בדיוק. אבל כן. בבקשה. לא, בדיוק, זה העניין. כלומר, אפשר לנהל כאן עכשיו דיון של שעה על מיליארדרים, כן או לא, וכמה המס. כן. הדיון צריך להיות גם לקחת את המס, מה אתה עושה, כמה אתה אפקטיבי, מה קרה לגירעון, מה קרה באמת לשוויון הזדמנויות, מה קרה לו באמת. אז מה שאני גורס, בעצם שהמיליארדר הוא האנטי-טטנוס של הפוליטיקאי. כי המיליארדר יכול להעביר את מגוריו למדינה אחרת. הוא יכול להקים את החברה הבאה שלו במקום אחר. הוא יכול פשוט להפסיק להשקיע במקום שמעניש אותו. פתאום למדינה ולפוליטיקאים יש אילוץ. הם כבר לא יכולים למסות בלי גבול, כי בסיס המס שלה נייד. ראינו את זה עכשיו מול עינינו קורה בקליפורניה, עם המעבר לטקסס ופלורידה, ראינו את זה קורה בסיאטל, ראינו את זה קורה בניו יורק, וגם מדינות באירופה שמתחרות ביניהם על שיעורי מס נמוכים יותר, שזה לטובתנו. הטענה של ברני סנדרס מניחה שאושר הוא משחק סכום 0. אם אילון שווה טריליון, מישהו אחר יפסיד טריליון. אני לא בטוח שזה נכון במקרה של מאסק, הוא המציא את החלל בתור שוק יעד, ועל זה בעצם הוא מתומחר בעודף, והשווי שלו בעצם לא נלקח מאף אחד. הוא החליט כי מיליוני אנשים החליטו שמניה של SpaceX שווה יותר, זו הבחנה מאוד חשובה. מה אתה אומר, יונתן? יש 3 דברים קצרים. אחד, אני חושב שהטיעון הגון, אפרופו גם אילון מאסק, ולכן אני חושב שהמודל הישראלי הוא מודל טוב של מיסוי פרוגרסיבי בסך הכל, כי השדרה הציבורית מאפשרת חלק גדול מההמצאות. כלומר, אילון מאסק לא כובש את החלל אם אין נאסא, כן? כלומר, אנחנו צריכים גם להיות הגונים ולומר, מיסים שהממשל הציבורי, מהמינהל הציבורי עושה בהם שימוש טוב, הם הדבר הכי נפלא לחברה צודקת. זו המצאה אנושית אדירה, בסדר? מיסוי פרוגרסיבי וממשל אפקטיבי, זה שילוב מנצח, זה דבר מדהים.
ועם כל הכבוד לאילון וגם להרבה אנשים בסיליקון ואלי, בלי כבישים ורכבות ותעופה ו-FAA וכל מה שנגזר מהדברים האלה, אין להם תוחלת. אז אני חושב שצריך להיות רגישים גם לטיעון הזה, שהיוזמה הפרטית נשענת על זה, ואני גם כיזם, תמיד אמרתי בהנחיות סביב סעיף 102, לאופציות לעובדים, בהנחיות סביב מיסוי גם שלי באישי, אני שמח לשלם מיסים בישראל, אני חושב שזה דבר מצוין, ואני בסך הכל נהנה ממה שאני מקבל בחזרה, טלנט פול אדיר, בין אם זה דרך מערכת חינוך וצבא וכל מה שאנחנו יודעים לייצר בתרבות הישראלית. כמובן, אתה יודע מה אני חושב על הריקבון המוסדי הישראלי, הייתי רוצה שהמיסים שלי יעשו בהם שימוש הרבה יותר טוב, אבל בשביל זה צריך להיות איזה, אז זה אחד. שתיים, הדוגמה הכי טובה, זה צרפת, גילי, יחס מס תוצר 50%. הכי גבוה ב-OECD. אין יזמות בצרפת. כבר 10.5, הדוח של דרגי ממש מראה את זה. ואתה צודק ב100%, היזמים פשוט הולכים. 6 ראשי ממשלה ב3 שנים בצרפת, כי לא מצליחים להגיע למסקנה איך לסגור את הגירעון, כשאחת ההצעות היא מס של 2% על החזקות של מעל 100 מיליון יורו, גם אם הן על הנייר במרק טו מרקט בסטארט-אפ. עכשיו, אתה שואל את עצמך, למה אין... שזה להרוג את כל הסטארט-אפים באותם... מה זה להרוג? הרגו. אין, דבר איתי על סטארט-אפ אחד משמעותי, משמעותי ממש, שנולד בצרפת, לא יודע, ב-15 שנה אני לא יכול לדבר איתך גם על אחד לא משמעותי. בדיוק, אז זה הנקודה הזאת. והשלישי, טיעון, שהוא טיעון מעניין ברמה הרעיונית, אבל אחרי שקראתי שליש מהספר, זרקתי אותו מהזה, והוא פשוט הפסיק לעניין, כי הוא היה דוגמטי ומרקסיסטי. זה יאניס ורופקיס, שהיה שר האוצר היווני, בזמן המשא ומתן עם הגרמנים ועם האיחוד האירופאי על תוכנית הייצוב של יוון, הוא קורא לזה טק פיודליזם. כאילו איך אם רוקפלר לקח מלא זמן והיה לו בעירות והוא היה צריך זה, הפיודליזם של הטכנולוגיה הוא הרבה יותר מורכב לנהל, כי כמו שאתה אומר, הבן אדם פשוט או שהוא עובר מדינה, או שהוא מכריז על ההכנסות שלו, אנחנו מכירים את זה מאפל, כן? שהן באות ממדינה אחרת, שבה המיסוי יותר נמוך, כי אין לך אמצעי ייצור. הוא כמרקסיסט כועס, שהוא לא יכול להלאים את אמצעי הייצור. אפרופו רוקפלר, להגיד לך, שומע? נגמר הסיפור, אני בא לך, לוקח את הבאר. את זה אין בדיגיטל. לכן הוא אומר שזה אירוע הרבה יותר מורכב. יש שם איזה תרגיל מחשבתי יפה, אבל זה באמת כבר הפך להיות מרקסיסטי יותר מדי בשליש הראשון של הספר, והפסקתי לקרוא אותו, אבל זה טיעון שצריך להתמודד איתו. נשאיר את זה בזה, אבל באמת אני חושב שהבלנס הון שלטון הוא משהו שאנחנו חוזרים אליו הרבה, והוא באמת מעניין אותי. פופוליזם זה הדבר הכי משמעותי של העשורים האחרונים בחברות המערביות. בוא נעבור לאייטם הבא, יונתן. במשך כמעט 80 שנה היה כלל אחד פשוט בעולם המערבי, כלל ברזל. אם אתה בעל ברית של ארצות הברית, אתה יכול לישון בשקט. ממשלים התחלפו, רפובליקנים, דמוקרטים, מה זה משנה? אמריקה זו אמריקה, ואמריקה בצד שלנו. ובזמן האחרון התחושה הזאת נסדקת, ביג טיים. כבר שנים שטראמפ מאיים על נאטו, ואחרי שאירופה חוסמת את ארצות הברית משימוש בבסיסים על אדמתה כדי לתקוף באיראן, שלא לדבר שמסרבות להתערב במלחמה עם איראן, האיום שארצות הברית תפרוש מנאטו, נכון או לא נכון, מחייב את אירופה ללא ספק להיערך אסטרטגית לאפשרות הזו. טראמפ מתהפך על ג'ורג'יה מלוני מאיטליה, הוא מדבר לא יפה אל ראש ממשלת יפן, הוא מתהפך על נתניהו, ותכלס אם אתה אירופה, אתה יכול לבנות את הביטחון הלאומי שלך על מדינה שיכולה להתהפך עליך בן לילה? מבחינת האירופאים, לך תדע אם מחר טראמפ עובר לצד של רוסיה, כי פוטין שם $1 מיליארד בקרן קריפטו של הילדים שלו. התוצאה של הסיפור הזה, יונתן, היא ממש מעניינת. בריטניה, צרפת, גרמניה וחברות נשק אירופאיות משקיעות עכשיו בפיתוח מערכות נשק ללא רכיבים אמריקאים, מה שמכונה ITAR free. נכון? אני אומר את זה נכון? ITAR free. כן, כן. והמונח הזה מתייחס למוצרים, רכיבים או טכנולוגיות שאינם כפופים לתקנות הפיקוח של ייצוא נשק של ארצות הברית. זה תקנות שמנוהלות בקפידה על ידי האמריקאים. במילים אחרות, אירופה טסה לייצר נשק ללא רכיבים אמריקאים, כדי לא לחטוף מחר אמברגו שפשוט יכול לפרק אותה. בריטניה חשפה החודש 3 אבות טיפוס של טילים ארוכי טווח עבור אוקראינה, כרגע עבור אוקראינה. זה פרויקט שנקרא ברייק-סטופ, ומה שמאפיין אותו, כמו שאמרנו, אין רכיבים אמריקאים, אבל שימו לב, ואני מזכיר לכם,
בסוף 2024 אוקראינה ביקשה להשתמש בטילים ארוכי טווח נגד מטרות בתוך רוסיה. אתם זוכרים? ומי שחוטף בקייב מאות טילים יכול לבקש כזאת בקשה, ואמריקה הרבבה אותו ואמרה לא ולא ולא. אז הטיל החדש של בריטניה, אני רק רוצה לציין את האנקדוטה הזאת שגיליתי כי מעניינת מאוד, נקרא קרוסבו, והוא לא משתמש ב-GPS, הוא משתמש במערכת ניווט ויזואלית. במקום להסתמך על GPS שזו מערכת אמריקאית, אז אתם מבינים, חכם בלילה בונה טילים בלי רכיבים אמריקאים, ואז אמריקה סוגרת לו את ה-GPS, אז לא. יש על הטיל הזה מצלמה, היא מצלמת את הקרקע ומשווה את הקרקע למפות דיגיטליות שנמצאות בזיכרון של הטיל. אפס הישענות על האמריקאים. אני רק אשלים את התמונה בשבילך, יונתן, גם פולין קיבלה את הממו, ועושה דבר מאוד מעניין. היא קונה 360 טנקי K2, בדיוק. למה לא מרכבה? טנקי 2, הפנתר השחור מדרום קוריאה, עם אופציה להגיע ל1,000 יחידות. פולין כמובן מאוד מוטרדת מפלישה רוסית משוריינת, ויש לה 200 קילומטר גבול עם רוסיה, ועוד 420 קילומטר גבול עם בלרוס, שזה רוסיה. אבל החשיבות של העסקה היא כפולה, כי כחלק מהעסקה פולין קונה את הידע, ותוכל לייצר את הטנקים על אדמת פולין. דומה מאוד לעסקה שפולין עשתה עם רפאל, על טילי הספייק שמיוצרים בפולין. גם אוקראינה מתחילה יונתן לייצר כטב"מים בייצור עצמי בלי טכנולוגיה אמריקאית. ספר לי על הטרנד הסופר סופר מעניין, ולדעתי דרך אגב סופר נכון בשביל כולם. נכון, אבל בוא ניתן לך עוד שתי דוגמאות בעיניי משמעותיות, ממש מהשבוע. איחוד האמירויות מרחיבה את ההתלות שלה ברכיבים האמריקאים, וחותמת על עסקת טילי אישיות שנקראת ברמוס, טילי אישיות הודים, מיוצרים בהודו, מרכיבים הודים, בוטום אפ, אחד הטילים, מערכות טילים הבאמת ייחודיות, אל תשכח את התעשייה היפנית, גילי, שדיברנו על סטנאי טקאיצ'י, ודיברנו על זה שהיא מתירה למיצובישי Heavy Systems, ולכל החברות שייצרו לממסד הביטחוני היפני להתחיל לייצא. כלומר, ההיצע של נשקים לא אמריקאים, שהם בתכלית לא נוגעים ברכיבים אמריקאים, דבר מאוד מאוד מעניין. אז אני חושב שזה קורה, זה דבר מאוד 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 משמעותי, אבל בוא ניקח בחשבון דבר אחד שהוא לא פשוט, וזה בוא נדבר מה שנקרא במהות של העניין. זה לא כאילו שאתה ואני קונים בסופר, ואנחנו קונים ממותגים שונים לפי המבצע. ברגע שקנית מערכת, אתה צריך לתחזק אותה. לתחזק אותה זה אומר חלקי חילוף. זה אומר התמודדות עם למד א', כן? לוחמה אלקטרונית, כל מה שמערכת מביאה איתה. אז זה לא כל כך פשוט, כלומר, אם אני פולין וקניתי טנקים, עכשיו אני צריך לדאוג לחלקי החילוף. עכשיו, אמריקה, אחד החוזקות שלה, וסין, כן? שני הגושים, כן? זה שאתה מקבל פאקד שלם, אתה מקבל חבילה. אם אתה קונה עכשיו F-35, אתה יודע שיש לך supply chain של חלקי חילוף, ואתה יודע, עדכון תוכנה, כל הדברים שנדרשים לנהל מערכת לוחמת באופן אקטיבי ואפקטיבי לאורך זמן, זה לא כל כך פשוט כשזה מגיע לנושא ביטחון. ולכן אני חושב שאנחנו נראה יותר מזה, אבל כנראה הדרך לפרוץ את התלות באמריקאים תהיה באיזשהו סטנדרט אמצע. תחשוב, אולי זה אופן סורס, אני לא יודע, באיזשהו מין מקום שאתה בא ואומר, אוקיי, יש לך את הסטאק האמריקאי, זה לא כל כך קל להתנתק, אם אתה יכול, one off, ליצור טיל שלא תלוי בו, בסדר? זה צד אחד. ובצד השני יש לך את הסטאק הסיני, האם יש איזושהי יכולת שיווצר סטאק מרכזי? כי אם לא, בשביל מדינה לקנות את הטיל הזה מהודו, את ההגנה האווירית הזאת, לא יודע, מישראל, את הדבר הזה מגרמניה, זה הופך להיות מאוד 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 קשה, ולא דבר אמין, ואני חושב שהאמריקאים יודעים את זה היטב, ולכן הם לא מתרגשים, ואתה לא רואה איזה רעש. ונקודה אחרונה, תראה, אולי האופק הכי מעניין שזה קורה בו, זה בבינה מלאכותית מתקדמת. ההחלטה של המשרד ההגנה האמריקאית ומשרד הקומרס, לאסור את השימוש בפייבל, במיתוס, כן? למישהו לא אזרח אמריקאי, היא החלטה של ביטחון לאומי. זה ה-AI stack של הביטחון הלאומי. ואתה רואה את זה, זאת אומרת, לא רק שאתה לא יכול לסמוך על האמריקאים, במובן שעשו לך אמברגו, הם לחצו על כפתור, ב4 שעות התראה, וסגרו את הבינה המלאכותית הכי מתקדמת בעולם, לשחקנים שיכולים לאיים עליהם. זאת אומרת, זה גם חלק מהסיפור. שיש שם סיפור עכשיו שיוצא.
שמה, עם אמזון וכל זה? כן, טוב, כן, בוא ניגע כן. בזה באייטם הרביעי, כן, כי אנחנו כן. הולכים לדבר על אמזון, אחלה. יש סיפור מעניין מאוד על ה-CIA ומה שקרה כן, שם, תזכיר כן, לי, we'll put a כן. pin in that, ואני גם רוצה שתיתן את דעתך, ואתה נותן את דעתך הרבה, אבל זה חשוב לי כאן, כי ישראל כמובן, חבר'ה, במצב שונה לחלוטין, אנחנו נשענים על ארצות הברית הרבה יותר מכל מדינה אירופאית, מטוסי ה-F-35, מטוסי התדלוק החדשים, מסוקי הפרא החדשים, המחליפים של היסעור, אמריקאים לחלוטין. חלק גדול מהחימוש המדויק, חלקי החילוף ואפילו מערכות ההגנה האווירית, כולם קשורים אצלנו במידה כזו או אחרת לארצות הברית, אבל יש לנו יתרון מסוים בתעשייה הביטחונית הפנטסטית שלנו. אני מניח ויודע שישראל שותפה בכמה פרויקטים עצמאיים מול צבאות אירופאים. אלביט מייצרת עבור גרמניה, על אדמת גרמניה, את מערכות הסקאי סטרייקר, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, אלה כטב"מים סייר ותקוף, מעניין, דו-שימושי. הכטב"ם מסייר, ואז הוא יכול גם להפוך למתאבד. הוא נמצא בשימוש מבצעי על ידי כוחות צה"ל, וחודר לצבאות בעולם, דיברנו על טילי הספייק, וכמובן שתעשייה אווירית מייצרת טילי חץ בשיתוף עם גרמניה, אבל זה טכנולוגיה אמריקאית, זה באישור אמריקאי, צריך להגיד את האמת. אבל אם לחזור אליך, יונתן, אני חש כישראלי שמרגיש את הכיסא רום, באמת רועד לו מתחת לרגליים, אני חש שאסטרטגיית הודו ועד כוש, שאולי הקדמת את זמנך והתחלת לדבר עליה, מעולם לא הייתה נחוצה יותר למדינת ישראל, מחבר אותך למה שאמרת בתחילת הדברים, ורוצה גם שתתייחס לציון הלא רע שנתת לנתניהו במימוש האסטרטגיה הזאת בשנים האחרונות. כן, יכול להיות ש-we need a new daddy. כן. לא, זהו שלא דאדי, אני חושב שישראל בשנת 80 שלה, כן, או בוא נגמר, לקראת שנת המאה, היא צריכה, הקווים המנחים של האסטרטגיה נשארים. שותפות עם המעצמה הכי גדולה או מעצמה דומיננטית, שותפות עם הדבר הכי קרוב למעצמה אזורית, שזה היה פעם איראן, ואחר כך זה היה טורקיה, ועכשיו אני חושב שזה צריך להיות השילוביות הזאת בין אזרבייג'אן להודו, ומרחב היעלום שדיברנו עליו. אז בהקשר הזה, אני חושב שאנחנו במקום טוב, דיברנו על הנסיעה הזאת של מנכ"ל משרד הביטחון, בתזמון הזה להתקבל ככה בהודו, זה מאוד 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 מעודד, וזה כיוון נכון, אני חושב שנתניהו היה דומיננטי בהקשר הזה, גם הסכמי אברהם, הם היו חלק מהמהלך הזה. אבל זה עומד בסיכון, כי כמו שדיברנו, כמו שגם כתבתי בעיתונות בישראל, זה מאוד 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 מרשים מה שעשינו ב3 חודשים האחרונים, אבל, ואני לא אגיד את המשפט הזה עם רגל מסיימת מדינית, כי הוא בעיניי קשקוש, והוא פשטני מאוד, ויש פה יסוד פוליטי אגרסיבי, ולא הגון. השאלה היא איזה מוסדות ישראלים בונים את הפרק הבא, כי האירוע הישן הסתיים, נערכנו 20 שנה לאיראן, טיפלנו בזה היטב בצורה הקינטית, נערכנו, הגענו על השמיים, עכשיו הולכת להיות איראן חדשה, הולכת להיות סעודיה, כל האזור הזה הולך להיראות אחרת, ואז השאלה מי בונה את האסטרטגיה ל-20 שנה הבאות, ואנחנו חלשים מוסדית כדי לעשות את זה. משרד החוץ, מועצה לביטחון לאומי, גופים מסוימים בצה"ל, גופים באקדמיה, מבחינת יכולת של, אפילו, גילי, אפילו ברמת שפה, כמה אנשים בישראל יודעים טורקית כדי לדעת להתנהל מול המערכה הזאת, כמה אנשים, כי יש לנו הרבה אנשים שדוברים פרסית, כי נערכנו למשהו, כי הייתה הערכות מוסדית, אינסטיטושנל, לא מוסדית המוסד, הגוף. ולכן אני כן קצת מודאג. גם השאלה הפרסונלית, מי הוא הבן אדם ל-20 שנה קדימה? כן. נתניהו לא ילד. לא רק בן אדם אחד, אני חושב שישראל היא אמורה להיות מסוגלת לייצר קאדר מנהיגות חדש, אתה מכיר את העבודה שאני עושה בעלינו בהקשר הזה. מילה אחרונה, וזה בדיוק קורה עכשיו תוך כדי שאנחנו מדברים. הלילה היו 2 רעידות אדמה משוגעות, מעל 7 בוונצואלה, זה אירוע מאוד נדיר שזה קורה אחת אחרי השני ברמה כזאת, וגם הייתה רעידה של כמעט 7 ביפן. הדברים האלה הם אירוע שאנחנו גם נצטרך לדעת להתמודד איתו, כי תחשוב על ישראל, כי מדובר על זה שישראל עוד מתישהו בעשורים הקרובים יהיה לה גם רעידת אדמה אגרסיבית, כי זה מה שקורה לפי הרקורד ההיסטורי, כן? אנחנו יושבים פה על תפר טקטוני. זאת אומרת, כל תפיסת הביטחון הלאומי הישראלי, התלות באמריקה, הצורך בבריתות הודו עד כוש, היכולת שלנו לייצר סטאק עצמאי שהוא בכלל לא קשור לבריתות, כן? התמודדות עם השינוי במרחב, דיברנו על זה בפתיח, כן? האסטרטגיה האמריקאית הזאת שאומרת, אנחנו לא רוצים כאן אף שחקן אחד הגמון, אנחנו רוצים טורקיה חזקה, איראן יותר חזקה, סעודיה יותר חזקה, ישראל
טיפה יותר חלשה, אנחנו רוצים לייצר פה איזשהו שיווי משקל, אגב, אסטרטגיה שגויה בעיניי, אבל אסטרטגיה מעצמתית, נצטרך להתמודד עם זה, גילי. את זה לא נצליח לשנות. כן, טוב, את זה נניח לזה, ומן הסתם נחזור לזה עוד הרבה. מה, לראות במסך תמונות משוגעות מוונצואלה. באמת? נוראיות. קריסות של מבנים, כאילו, וואו. כן, כי הם היו צריכים את זה גם כמו חור בראש עכשיו, בדיוק. אבל אולי זה מכניס לפרופורציה. וואו. בוא נעבור לאייטם הבא שלנו, יונתן, שהוא בעיניי מאוד מרתק. במשך יותר מ100 שנה, האוניברסיטה נתפסה כשער הכניסה לקריירה טובה. 4 שנות לימוד, תואר יוקרתי, ומסלול כמעט מובטח למעמד כלכלי וחברתי. אבל סין, כרגיל סין, קוראת תיגר על הקונספט הזה, ומאותתת שהמודל הזה כבר לא מתאים לה. שימו לב, כי זה ממש מעניין. בין השנים 2021 עד 2025, סין ביטלה או הקפיאה 12,000 תוכניות לימוד, שזה בערך 30% מכלל התארים שהיו מוכרים אקדמית במדינה. במקביל, סין פתחה באותה תקופה יותר מ10,000 תוכניות חדשות, בתחומים guess what, כמו בינה מלאכותית, רובוטיקה, ניטרליות פחמנית, טכנולוגיות מתקדמות. אבל מדובר, יונתן, יותר מאשר בעדכון תוכניות לימוד. סין בעצם מכריזה שתפקיד האוניברסיטה כבר אינו לשמר מקצועות מסורתיים, אלא לשרת את צורכי המשק והביטחון הלאומי של סין. זה ממש מעניין. זאת אומרת, תחומי לימוד, כמו מנהל עסקים, כן, כן, חבר'ה, מנהל עסקים, עיצוב, תרגום, מדיה, מנהל ציבורי, נתפסים בעיני הממשלה הסינית כרבועים. אלה תחומים שחשופים לאוטומציה, ומה לעשות? הם בעלי ביקוש הולך ופוחת. ובמקום זה היא משקיעה במקצועות שיקבעו ויקבעו את היתרון הטכנולוגי שלה בעשורים הקרובים. וזו בעצם השאלה המרכזית שאני שואל את עצמי. האם תפקיד האוניברסיטה לאפשר לצעירים ללמוד מה שבא להם? או שתפקיד האוניברסיטה לשרת את האסטרטגיה של המדינה? ויונתן, אני רוצה רק לחדד לך את הנקודה. האם המדינה עושה טובה לצעירים כשהיא מאפשרת להם לעשות תואר בעיצוב? אפרת, אל תכעסי עליי. ואני לא מתנגד שילמדו עיצוב. אבל למה לתת לזה גושפנקה אקדמית? כי לגושפנקה אקדמית יש משמעות. במשרדי ממשלה, ברשויות מקומיות, במערכת החינוך, קיימות דרגות שכר, חבר'ה, שבהם עצם קיומו של תואר מעלה את השכר. יש אלפי משרות בשירות הציבורי שדורשות תואר ראשון כתנאי סף. בוא נקרא לזה הזכות לגשת למכרזים. בהרבה ארגונים ציבוריים, תואר הוא תנאי לקידום לתפקידי ניהול. ובעצם, המדינה יכולה להגיד, יונתן, אנחנו לא אוסרים עליך ללמוד את מה שאתה רוצה. אבל אם אנחנו מממנים את הלימודים שלך, מעניקים להם גושפנקה אקדמית, ונותנים באמצעות זה יתרונות בשוק העבודה ובשירות הציבורי, אנחנו רוצים שזה ישרת את האינטרס הלאומי. מה דעתך? שמע, אתה נוגע בנושא גדול יותר, של מה בכלל המשמעות של אקדמיה בעידן שאנחנו נמצאים בו, האם בכלל צריך תואר או לא וזה. אני אגיד אבל משהו, זה נחמד, אתה יודע, להתייחס לזה כשזה בא מסין, כי יש פוליט ביורו של 3,000 אנשים, וזו מדינה שמנוהלת עם מוח מרכזי. אבל השאלה היא שאלה באמת באמת משמעותית, ואני חושב 3 דברים עקרוניים. כאן 1, מסכים איתך לגמרי, יש דברים שצריך ללמוד, הם לא צריכים להיות תואר, או תואר ב-X הוא לא שווה לתואר ב-Y, זה 100%. אבל באותה מידה אני חושב, ופה אני רוצה, המדינה הכי מרשימה בתחום היא שוויץ. אתה יודע כמה אנשים יש להם תואר אקדמי בשוויץ? אני יודע כי אני מאזין לפודקאסט, שליש. יפה. רוצה לומר, המדינה היא המדינה הכי אינובייטיב בעולם, מבחינת פטנטים, ובאמת אחת המדינות הכי מדהימות. רק לשליש יש תואר אקדמי. למה? כי אין שם את מכללת שקר כלשהו, ואין שם תואר שקר כלשהו. בסדר? יש אקדמיה, היא ברמה מאוד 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 גבוהה, ויש בשוויץ מועצה, זה נקרא מועצה השוויצרית להסמכה, אם הייתי צריך לתרגם את זה בעברית, שאומרת, שליש מהאנשים הולכים לאקדמיה, הם מתאימים לאקדמיה, זה הכי חשוב, הם מסוגלים וייהנו מלשבת 4 שנים ולהעמיק בנושא, מקולנוע ועד
ועד, לא יודע מה, מדע חלקיקים, בסדר, מדע חומרים. זה הקריטריה, ואז משם חופש אקדמי מלא. תלמד מה שאתה רוצה, מהתחומים הכי כאילו איזוטריים, ועד התחומים הכי רלוונטיים לכלכלה. בסדר? זה אחד. ואז מה אומרת המועצה הלאומית להסמכה? כל ה-66% האחרים הולכים לבנקים, למעבדות, ללוגיסטיקה. אנחנו רוצים שהם יהיו ברמה הכי גבוהה, שהיא שוות ערך לתואר אקדמי. אז יש הסמכה. נגיד שאתה נגר, ואתה מייסטר, אתה כאילו זכאי לגבות סכומים מאוד גבוהים, כי אתה יודע לעשות דברים מאוד מיוחדים, אז אתה יכול לעשות מטעם הממשלה התמחות, apprenticeship. אתה מקבל על זה כסף לטובת יונתן אדירי שרוצה להיות נגר, כי הוא לא מתאים לו להיות באקדמיה, במקום לשלוח את יונתן אדירי לתואר שקר כלשהו במכללת שקר כלשהו, הוא ילך ללמוד נגרות ממך, גילי הנגר המתקדם, ואני אתן לך, גילי הנגר המתקדם כסף, אתה תסמיך אותו ונראה איך זה קורה. זה המודל הכי טוב בעולם, הוא אלסטי, הוא מבוזר, הוא הוגן, כן? יש בו אלמנטים לא נעימים ושרירותיים, תחשוב שאומרים לך לילד שלך בגיל 14, שומע גילי, הילד שלך לא הולך לאקדמיה. ואתה אומר, מה פתאום, הוא רק בן 14, הוא עוד לא יודע אם הוא יכול לשבת בכיתה או לא, יש כל מיני גורמים שמשפיעים עליו, חברויות, תחביבים, מה שקורה בבית, ידה ידה ידה. אז הוא אומר לך, אין בעיה גילי, הוא ילך לעשות אפרנטיס, ואם הוא יוצא לאקדמיה בגיל 20, הוא ילך לאקדמיה בגיל 20, אבל לא מה שנקרא, לא במסלול בדרך המלך. ואני חושב שהמודל השוויצרי הוא המודל הכי טוב בעולם בהקשר הזה. נקודה אחרונה, בואו לא נשכח, שמדע ואומנות ותרבות, הרבה פעמים מגיעים מסרנדיפיטי, ממדע בסיסי, דיברנו כאן פעם על איך ה-GLP, איך אוזנפיק נולד מאיזה חקר של איזה ערס של איזה לטאה, זה קורה המון במדע, ואסור לוותר על זה. זאת אומרת, לתת לאנשים ללכת ולצאת לאיזשהו מסע אקדמי של 30 שנה הזוי, בריא מאוד לכלכלה, בריא מאוד לחברה, גם בתחומי תרבות, גם בתחומי מדע. בעיניי, הפקטור המשמעותי, זה לא מה לומדים, אלא כמה אנשים לומדים. לא לכולם האקדמיה מתאימה. ככה אני חושב על זה שהמודל השוויצרי הוא באמת באמת הכי טוב בעולם. אני חושב שאתה תהנה מציטוט מהספר, הספר המופלא והמדהים, זה הספר היחיד שקראתי בחיי יותר מפעמיים, והוא זן ואומנות החזקת האופנוע, שמתעסק בזה המון, ורוברט פירסיג כותב שם, יונתן, הרעיון שרוב הסטודנטים מגיעים לאוניברסיטה בשביל השכלה, ולא בשביל התואר, הוא צביעות שכולם מעדיפים לא לחשוף. ואנחנו אולי צריכים באמת לעשות משהו ב-level החברתי, ואיך שממשלה מתקשרת, ואיך שהממשלה מתגמלת, ולהגיד, חבר'ה, מספיק מהשטויות האלה, יש תפקיד, וצריך לנהל את הכמות, וצריך לעבוד לטובת המדינה. במיוחד מדינה עם אתגרים כמו אצלנו, ואולי כדי לסבר את אוזנם של מאזיננו היקרים, בוא ניתן דגימה קטנה למה שקורה בארצות הברית. כי שם מתחולל שינוי אמיתי, חבר'ה, בכל זאת, אצלנו זה עולה 12,000 שקל בשנה באוניברסיטאות, וכידוע, הלימודים בארצות הברית יקרים מאוד, והאוניברסיטאות סידרו לעצמם שם קומבינה מהסרטים. כל ילד בן 18, יכול לקחת הלוואה על כל סכום שלא יהיה, ובלבד שהוא ללימודים. והמדינה מבטיחה את החזר ההלוואה, פה הפטנט. אם הסטודנט לא יחזיר את הלוואת הלימודים שלו, החוב הזה ירדוף אחריו עד הקבר, ולמען האמת גם אחרי הקבר, כי יחלטו את החוב מתוך הרכוש שהוא השאיר אחריו. זה מעניין כי הכל התחיל לכאורה בחוק פשוט. החל מ-1976, הקונגרס האמריקאי הוציא את חובות שנוצרו בגין לימודים, מחוץ חוקי פשיטת הרגל. כלומר, פושט רגל לא יכול להתנער מהחוב האקדמי שלו. זאת אומרת, גם אם היית ילד סטלן, ונרשמת ללימודי מגדר בתקופת הקרח השנייה, פרשת אחרי שנה והלכת לעבוד בוונדיז, החוב ירדוף אחריך והוא יתפח. כי הקונגרס גם קבע, יונתן, לא זו אף זו, שללימודי תואר ראשון יש הלוואות מיוחדות בריבית שנתית קבועה של 6.4%. אז ילד לוקח הלוואה של $50,000, ועד שהוא מסתדר עם עצמו, הוא כבר חייב $93,000 אחרי 10 שנים. ודרך אגב, רק שתראו שמה שאנחנו אומרים, איזה השפעות יש לו, מה קורה כשהקונגרס עושה קומבינות עם האוניברסיטאות? משנת 1976, שהוזכרה לעיל, עלות שכר הלימוד בארצות הברית גדלה ב-1,300%. איזה קרנפים האמריקאים האלה.
אבל יונתן, גם באמריקה הדברים מתחילים להשתנות, כי סקר של NBC מצא ש63% מהאמריקאים חושבים שתואר בין 4 שנים כבר לא שווה את המחיר, והם מציינים בעיקר את החובות והיעדר כישורים מעשיים, והם לא טועים יונתן. 43 מיליון אמריקאים עדיין מחזירים הלוואות לימודים, סך החובות של הסטודנטים האמריקאים 1.83 טריליון דולר. את זה אפילו אילון מאסק לא יכול להחזיר. החוב הממוצע הוא 43,000 דולר, וכן יונתן, בבקשה. לא, אז קודם כל ראינו את התוצאות. זה חוזר לדיון שלנו מהאייטם הקודם של ה-Vision of the Anointed, על המיליארדרים, כן? הקונגרס הוא מנסה לעשות דבר טוב. בואו ננסה לעזור להרבה אנשים להשיג השכלה. זה אחרי מה שקראו לו ה-GI Bill, שזה אולי החוק הכי חשוב שהאמריקאים העבירו, כשחזרו מווייטנאם, חזרו מלחמת העולם השנייה, לאנשים היה package, שהוא אומר, לך ללמוד, הנה כל חבילת הסיוע, re-integrate לתוך הכלכלה האמריקאית. זה יצר בין היתר, אחד הדברים שיצרו את מעמד הביניים האמריקאי. זה מאבד מהכוח שלו ב-76-77, זה העשור האבוד האמריקאי. נכון. ואז כל המשוחים בשמן, מה אפשר לעשות? בוא נוריד את התקנות פשיטת הרגל מההלוואה לסטודנטים. מה יכול לקרות? כלכלה, מקרו, זה אירוע כל כך מורכב, וכל ניסיון לנהל אותה ממוח מרכזי, בסוף מסתיים בכאלה סוגים של unintended consequences שתיארת. שהשכר לימוד הוא הדבר, דיפלציה אמריקאית בכל העולמות של שוויון הזדמנויות, חוץ מבריאות וחינוך. לאן זה מגיע בקצה? שביידן מייצר מחיקת חובות לסטודנטים, מעלה את הגירעון האמריקאי, מעלה את החשיפה האינפלציונית, ושואל את עצמו בן אדם מן השורה, רגע, למה מוכלים לבן אדם שהוא סטודנט וכן קיבל economic opportunity על החוב, למה אני שלקחתי חוב לבית, הממשלה לא מוחקת לי, ומי שלקח חוב כדי לממן אוטו. ולמה אני שלא הלך לאוניברסיטה לא מקבל את $10,000 מתנה גם כן. לכן, עשייה ממשלתית שיש בה ממד ערכי מהסוג הזה, שנועד לייצר שוויון בתוצאות, היא על פי רוב בדרך כלל כמעט כל הזמן תגיע לתוצאות הפוכות. לכן צריך לצמצם, הממשלה צריכה לתת לבן אדם 5 מוצרים ציבוריים ברמה הכי גבוהה, חינוך, תשתיות, תחבורה, ביטחון אישי ובריאות. אלה מוצרים ציבוריים, הם צריכים לתת לאזרח, להינתן לו, עד כדי שהם מובנים מאליו ברמת עד כמה הם טובים. משם, בלי תקנות, בלי מיסוי ספציפי לדברים, כולנו נשלם מהשקל הראשון את המס, בלי הטבות לפריפריה לזה, להוא, ונקבל שירותים ציבוריים ברמה מאוד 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 גבוהה, המס יהיה פרוגרסיבי מאוד, כלומר, מעל $1,000,000 שתרוויח, אתה תשלם בוכת הבאס, וזה בסדר בעיניי, אם 5 המוצרים האלה יהיו טובים, כי אז כל אחד יבחר איך הוא מתנהל. אתה תבחר לסיים ב-15,000 בחודש, מתקין לוחות גבס שלך עם ה-UBI, מירוחם, שיקבל גם את האדמה, זה סבבה לו, ומי שרוצה לדחוף הלאה, וללכת לאקדמיה, ולהיות ממציא, ולהיות יזם, ולאכול את כל השיט שבא עם זה, בשביל לקפוץ מדרגה כלכלית, בסדר, על הכיפק, ואז גם נמסה אותו בהתאם, כי המוצרים הציבוריים ייתנו שוויון בהזדמנויות, לא שוויון בחלוקת העוגה, ובטוח לא שוויון בתוצאות, שזה מה שהתהליכים האלה מנסים לעשות, וככה זה נגמר, חוזר איתך למודל השוויצרי, נקודת האיזון בין ריכוז לביזור, היא האומנות של ממשל מודרני, זה הדבר הכי קשה, ואני מאוד מאוד נזהר מהאשליה, שהיא בדרך כלל תראה אותה בסוציאל דמוקרטיה, בצד השמאלי שלה, של הממשלה תדע, או הממשלה תחליט, או המדינה תחליט, או חינוך חינם, אין דבר כזה חינוך חינם. זה אתה ואני משלמים על זה, מאיפה זה מגיע. ויונתן, שוב ושוב עושה רושם שהסינים חדים כתער, והאמריקאים מסתובבים סביב עצמם ומערבבים מים. הסינים בעצם מבינים, אם תרצה, שהאוניברסיטה איבדה את המונופול על הידע, אז בוא ניישר קו, ובוא נהפוך את זה לעוד אחד מאבני הבניין של האומות שלנו. ואולי יש לך משהו לומר לסיים את האייטם, כי אם לא אני רוצה לתת לך עוד ציטוט. אפשר? תביא ציטוט. אז מאותו ספר אומר גם פירסיג על האוניברסיטה, פשוט תלמד ותלמד ותלמד, עד שהמוח שלך נהיה כהה והיצירתיות נעלמת. וכל זה תוך יצירת מראית עין של חינוך אמיתי. יונתן, אתה מכיר קצת את הספר, וחבר'ה, מי שלא קרא, I cannot recommend enough,
כי בעצם הוא אומר שם משהו באמת מבריק. הוא אומר, תנו לימודים אקדמיים חינם לכולם, אבל רק מגיל 25. כי בגיל 25 בן אדם שהולך ללמוד כבר יש לו את השאלות. בן אדם שיש לו ניסיון חיים והולך לאוניברסיטה בא לקבל תשובות. בן אדם שמגיע לאוניברסיטה בגיל 18 ועוד לא יודע מה לשאול, יודע לשאול יונתן ואתה יודע את זה היטב, הוא יודע לשאול רק שאלה אחת. המרצה זה לבחינה? זה למבחן? צריך לדעת את זה למבחן? לא, צריך לדעת את זה לחיים. אז טוב, בכך ננוחם ואני לא רוצה... טוב שיש לנו מישהו שגם מסתכל על החינוך, כי גם אצלנו צריך לתת על זה את הדעת. אבל שוב, חבר'ה, תודה לאל, שאצלנו אתה יכול להתברבר במגמה הסולרית ומדעי הדשא, אבל להיות בחוב של 12,000 שקל ולא של 90,000 דולר. עוד פעם, גילי, הסיפור זה הבחנה בין לוודא שמי שמגיע לאקדמיה, הוא כשיר ויכול לעשות תואר בעל משמעות. בדיוק. זה הסיפור, ואז שילמד מקולנוע ועד זה. אני חושב שהדינמיקה הזאת של מכללות בלי סוף, שהן פרטיות וגובות, חבל. זה עסק, זה ביזנס, זה אבן שקשה מאוד להוציא אותה מהבאר עכשיו, וצריך לייצר המון אמון במערכות הציבוריות, כדי לצאת משם. זה מאוד מאוד מורכב. יונתן, שמעת על הסרט ארטיפישל? רק ממך. זה סרט שביים לוקה גואדגנינו, הבימאי שהיה מועמד ל4 אוסקרים על Call Me By Your Name. משחק בו אנדרו גרפילד, זה הבחור ששיחק את השותף של מרק צוקרברג בסרט הרשת החברתית. זה סרט על OpenAI וסם אלטמן וכל מה שהלך שם. ראית את הסרט? לא, לא, לא. אז זהו, שכנראה שגם לא תראה אותו. הסרט קיבל אור ירוק לפני שנה. הוא בוים, הוא נכתב, הוא הופק והוא צולם. הוא עלה לאמזון 40 מיליון דולר והוא מוכן להקרנה. אבל יש רק בעיה אחת, אמזון התחרתה. סליחה, לא התחרתה, אלא הוציאה הודעה מטעם MGM Studios שבבעלותה בזו הלשון. אנחנו מאמינים שהסרט ארטיפישל יקבל שירות טוב יותר אם יופץ על ידי אולפן אחר. ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה הדוק עם צוות היוצרים כדי למצוא לו בית חדש. יש לנו הערכה רבה ללוקה גואננדינו ומצפים לעבוד איתו שוב בעתיד. Yeah, sure. וכמובן שהדבר היחיד המהותי והמשמעותי שקרה ב-12 החודשים מאז הוחלט לצלם את הסרט, היה שאמזון השקיע 50 מיליארד דולר ב-OpenAI. וכנראה שממש לא בא לה לעצבן את סם אלטמן עם סרט שעל פי כל הביקורות של מי שראה אותו, מציג את אלטמן באור שלילי מאוד. יונתן, להבנתי הסרט גם מאוד דארק, מאוד פסימי, והצופים יוצאים ממנו בתחושה כזאת בבטן שהלך על האנושות, ושהחבר'ה שמשחקים בטכנולוגיה העוצמתית הזאת הם חבורה של ילדי קפות שהולכים לשרוף את המועדון. אז אם נשים רגע את סם אלטמן והרגישויות שלו בצד, אני חושב שאפשר להניח, יונתן, שמישהו באמזון שהשקיע 83 מיליארד דולר, גם באנתרופיק וגם ב-OpenAI, שמע שחברת הבת מוציאה סרט שלא מוציא טוב את התעשייה, והחליט יונתן שממש לא. הנושא היותר רחב שבאמת רציתי להתמקם עליו, הוא בעצם התזוזה הענקית שבעצם קורית בתודעה שלנו, בגופים שקובעים את הטעמים והרצונות שלנו, ולעיתים קרובות מדי, במיוחד אצל הצעירים, גם את רמת הדיכאון שלנו. מדברים המון על עידן פוסט אמת שאנחנו חיים בו. עיתונים כבר מזמן אין, אבל איכשהו יכולת לסמוך על הוליווד, שרוקדת לחליל אחר, שתחשוף אמיתות ושתיתן לנו את הסיפור כמו שהוא. אם אתה זוכר, ב-1999 האינסיידר עם ראסל קרו, על תעשיית הטבק שידעה שהיא נותנת לאנשים סרטן, והמשיכה וגרמה כמובן בסטלמנט הכי גדול בהיסטוריה. ארין ברקוביץ' בשנת 2000 עם ג'וליה רוברטס, גם כן, הרשת החברתית ב-2010. ויונתן, סמנר רדסטון, המנכ"ל האגדי של ויאקום, אמר באמצע שנות ה-90 את המשפט המפורסם. Content is king. הוא התכוון לומר שאם תצרוך תוכן מעולה, אנשים יבואו לצרוך אותו. והיום, יונתן, נראה שהמשפט היותר נכון הוא Platform is king, Distribution is king. האם חברות ההייטק עקפו את הוליווד בסיבוב?
שמע, אני חושב שזה אייטם שסוגר את כל מה שדיברנו עליו, כי בזוס, אמזון, הוא הבעלים של וושינגטון פוסט. האנשים של סיילספורס הם הבעלים של טיים מגזין. מה שקורה בהוליווד בכלל בתרבות, כן? תסתכל אפילו על האוסקר, שהוא צריך להיות עכשיו, סרט כדי לזכות, צריך לעמוד בכל מיני קרייטריה של DEI וייצוג שחקנים וכן הלאה. האומנות בעיניי, ופה אני יוצא רגע יסוד הסחי הדומיננטי באישיות שלי, אומנות אמיתית, אנשים שעושים אומנות אמיתית, הם צריכים להיות משוגעים ומעניינים ולקחת סמים ולעשות, כאילו הם לא יהיו אנשים נורמטיביים שהולכים בתלם, בסדר? אומנות טובה לא יכולה להיגזר מקרייטריה של DEI, היא לא יכולה להיגזר מקרייטריה של האם המפיק לא רוצה שאני אפרסם את הסרט, כי זה יפגע בהשקעה אחרת שיש לו בפורטפוליו, כן? זה אחלה corporate governance. זה לא דרך לייצר אומנות שתמלא את התפקיד שלה. אני חושב שלא סתם, גם רעיונאים מבריקים, אתה יודע, מישל פוקו ואחרים היו דמויות בעייתיות מאוד, בחיי מין שלהם, באלכוהול שלהם, בסמים שלהם, כאילו, אנחנו צריכים להבין שהפריצות הדרך הרעיוניות האלה, באומנות, שזה התפקיד שלה, כן? הם לא באות מאנשים נורמטיביים, לא באות מאנשים שמתנהגים אותו דבר, ואם אתה שמת על הוליווד, בהתחלה את ה-DEI, כאילו את הצורך להיות שווים וזה, ואחר כך שמת עליה אינטרסים של בעלי הון, ועכשיו שמת עליה גם אינטרסים, אתה יודע, של בעלויות צולבות, לא יצא ממנה אומנות כמו שאנחנו אוהבים ומכירים אותה ורוצים שתהיה אומנות. אוקיי? ופה אני חושב שאנחנו נכנסים לעידן מאוד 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 בעייתי. בסוף לאן זה ילך? יבוא אדם שיקראו לו גילי, יגיד, פעם הייתי צריך ללכת להוליווד, והיום אני לא רוצה ללכת לשם, כי המפיקים יגידו לי איזה סרט לעשות. אני רוצה לעשות סרט מהפכני, רדיקלי, אני אעשה אותו מהבית, עם הכלים האלה. והדיסטריביושן שלי יהיה דיגיטלי לגמרי, וזהו, ותעזבו אותי, וככה תצמח אומנות חדשה, מודרנית. מילה אחרונה, בהפוך על הפוך, זה חוזר לימי ההתחלה של הרנסנס. כאילו לרדיקליזם התרבותי, שנבע מהימים שבו היה מעט אנשים שידעו קרוא וכתוב, היו עשירים, והיו אנשים שפשוט לא חיו בתוך המיליה הזה, והוציאו אומנות מאוד מאוד רדיקלית. יונתן, אני מאוד אוהב את הרומנטיקה שלך, ומה שאתה אומר, אבל אני חייב לומר לך, בוא נסתכל רגע על המפה. בוא נראה מי החברות ששולטות על כל מה שאנחנו רואים היום. MGM Studios שייכת לאמזון, HBO, וורנר בראדרס, פרמאונט ובקרוב טיק טוק, שייכים לאורקל. אגב, זה כולל היום את CNN ו-CBS. אפל TV פלאס, שייכת לאפל כמובן. נטפליקס היא חברת טק שנולדה בסיליקון ואלי. סוני אנטרטיינמנט, שייכת לחברת טכנולוגיה. יוטיוב כמובן, שייכת לגוגל. אינסטגרם שייכת למטה. ודיזני עדיין אולי עצמאית, אבל בוא, קודם כל היא מתעסקת בתכנים משפחתיים בהגדרה, והיא גם באופן מאוד מעניין, היחידה מכל החבורה הזאת שהמניה שלה לא זזה כבר 10 שנים, ולדעתי תוך 2 היא נרכשת על ידי אפל. וזה לא צחוק בגלל שהערכות אומרות ש90-95% מכלל הצפייה העולמית, טוטל, מוקדשת דרך הפלטפורמות האלה. אז מישל פוקו הבא, יונתן, עם הסרט המטורף שהוא רוצה לעשות, אתם צריכים להבין, כדי לעשות סרט הוא כנראה מופק עם כלים של OpenAI, עם סורה או whatever, אתה צריך לקדם אותו כנראה ביוטיוב ואינסטגרם, וכנראה שאתה צריך שנטפליקס או HBO יסכימו להציג אותו. ואני רוצה אולי לכוון אותך עם משפט מדהים, שריד הייסטינגס אמר בשיחת משקיעים ב-2017, כשאתה מתחיל סדרה, כשאתה פשוט חייב לראות, אתה נשאר ער עד מאוחר. בפועל אנחנו מתחרים בשינה. זאת אומרת, האויב של נטפליקס, האויב התחרותי העסקי, זה השינה. ואנחנו מנצחים, אומר ריד הייסטינגס. בשורה אחת, הייתי אומר שחברות הטכנולוגיה, הברייניאקס, ההפוכים לגאונים עם הסמים והיצירות והאומנות, חברות הטכנולוגיה מחזיקות כוח חסר תקדים לעצב את התרבות האנושית. זה קצת מפחיד אותי. אנחנו כבר לא רואים סרטים כמו
כמו שדיברנו עליהם, גם לא כמו פייט קלאב, אנחנו לא רואים לונג שוטס, אנחנו לא רואים מון שוטס של גאונים. טרנטינו היחיד שאני יכול לחשוב עליו שעדיין יש לו את העוצמה להגיד, זה הסרט שאני עושה וזהו. והשאלה שלי אליך, אולי החידוד שהייתי מבקש לשמוע ממך, או לשמוע את דעתך זה, איך אתה מתמודד כשבעצם 5-6 חברות רציונליות לחלוטין? זאת הנקודה. חברות שאין להן לב מהבחינה העסקית, שאין להן אחריות חינוכית, שגם ממנות וממליכות פוליטיקאים, כמו שדיברנו באייטם על המיליארדרים או על הטריליונרים, מה אפשר לעשות כמדינה? כנראה ששוב זה חוזר לחינוך. כנראה אולי מדיה אופן סורס מטעם המדינה, אני חושב איתך בכל רם. אולי עכשיו מדינת ישראל אומרת שהאפליקציה של כאן נפתחת לכל היוצרים הישראלים, בחוק זה בחינם על כל טלוויזיה ובאקסס מכל מקום, אבל על סטרואידים כדי שגם יצפו בזה. שמע, אני מתנגד למדינה בתוך האירוע הזה, של תרבות. אני חושב שהיא צריכה לדאוג ליסודות, כמו שאמרתי לך, שיהיה חינוך טוב, יהיה תשתיות, אז הדבר הזה, וחופש ביטוי שכולם מחויבים לו, ואכיפת חוק חזקה, הדבר הזה יפרח בפני עצמו, ואני חושב, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אתה בעצם אומר, גם אם אני אקח, בוא שנייה נפרק את הטיעון, כי זה מאתגר אותי, אני מנסה רגע לחשוב על זה שנייה מהצד השני, אני אומר, האדם הבודד ירוויח מזה, כי אם הוא היה צריך ללכת להוליווד, וזה יצאו מזה דברים מדהימים, ב-15 שנה האחרונות, הכוח שמתנגד לזה, DEI, כסף ובעלויות צולבות, לא ייתן לו, אז עכשיו מה נפתח? כי obviously כל דבר הוא מייצר דבר חדש, מגיעה טכנולוגיה שאומרת לו, כן, אני יושב בבית באולפן עם $20,000, עם קומפיוט בענן, ואני מייצר סרטים ב-AI, אתה אומר, תייצר כמה שאתה רוצה, בסוף לא תוכל להפיץ. כי השחקנים האלה ידכאו, האלגוריתם כאילו ידכא את היכולת שלך להפיץ קונטנט, שלא נוצר באולפנים שלהם. שמע, א', יכול להיות, ויכול להיות שלזה צריך לייצר מנגנוני הגנה, אבל אני נוטה לחשוב שאם, חוזר למה שסמנר אמר, כן, שקונטנט is king, מי שייצר אומנות ברמה מאוד מאוד גבוהה, המודלים של ההפצה הדיגיטלית בסוף, אתה יודע, יפתרו גם את זה. בסוף יהיה לך נאפסטר, בסוף יהיה לך, איך קראו לזה? אימיול? לא זוכר איך קראו לזה, כל מיני, כן. כן, קאזה, איימש. כן, בסוף יהיה לך כאילו גרסה חדשה של הדבר הזה, כי בני אדם רוצים לצרוך תוכן איכותי. ואם זה יגיע אליהם ככה, אני חושב שהפלטפורמות לא יוכלו לבלום את זה. פלטפורמות שהן מבוססות פרסומות, כמו יוטיוב, יכול מאוד להיות ששם יהיה אתגר, אנחנו מכירים את זה גם מהתפוצה שלנו בשולחן, כן, שיש דברים שלפעמים עושים שורט וזה לא עובד, כי יש כבר מלא הנחיות של AI שלא נותנות לתוכן מאוד מסוים להתקדם. אני מקווה שאתה טועה ואני צודק, אבל אתה צודק, יש פה כאילו... כן. יש פה סוגיה. ומה שגם מאוד מדאיג זה שכל אחד שיש לו ילדים יודע שחוץ מיוטיוב הם לא מודעים לשום דבר אחר שנקרא טלוויזיה בשום דרך שהיא. טוב, נעקוב, תשמע, זה רעיון, אני חושב שיכול להיות מה שהיה פעם שליטה של מדינות בפאבליק איירווייבס, זאת אומרת בתדרי שידור שהרשו לאנטנות של הטלוויזיה לקלוט ולשדר, וואלה, אולי שווה לעשות איזה עדכון, ומה שאני התכוונתי זה לומר גם לתת איזה פאבליק אפליקציה על הטלוויזיה באינטרנט, שכן מאפשרת גישה יותר חופשית ליוצרים, אבל נניח את זה בזה, אלא אם כן יש לך משהו שאתה רוצה להוסיף על זה? לא, אני חושב ששידור ציבורי הוא דבר מעולה, אני חושב שהתאגיד הוא דבר מאוד מאוד חשוב, צריך לדאוג גם לכל מיני פרמטרים, גם כאן, לא מפריע לי שיש שם מיליארד שקל, ההיבט המיסוי והשימוש בכספי ציבור לא מפריע, השאלה איך אתה מוודא שזה נעשה נכון. נכון. ושהמוצר הוא מוצר איכותי, כי בסוף גם לרשות השידור היה תקציב, וכולנו שילמנו אגרה, וזה היה מוצר פח פוליטי, ואתה יודע, ולא הגיע לאן שהוא היה צריך להגיע. אז לא חושב שהמערכת הציבורית יודעת לייצר פלטפורמה שיש לה את הקפסיטי של גוגל, או של כושר הפצה של פייסבוק, של מטא, ואני מסכים איתך, אם יהיה דיכוי לתפוצה, לתכנים, שהפלטפורמות הגדולות לא אוהבות, אנחנו בבעיה. אלא אם כן, יקירי, אלא אם כן יגיע גל, אפרופו המיליארדרים והמיליונרים החדשים, והמיליונרים של AI, אם אתה זוכר, שהולכים לגור בכפר וכבר לא מעניין אותם כל הדבר הזה, אלא אם כן, יונתן, אולי אנחנו על סיפו של עידן, שעדרים של חבר'ה סופר מוכשרים, נוהרים לתוך השירות הציבורי,
ורוצים לעשות שם את המאסטרפיס שלהם, לא בשביל כסף, אלא בשביל המדינה ובשביל החברה, והחברים שלהם, והחיילים שלהם, והבנים שלהם, ואולי שם התמונה, הזרע של המהפכה, שאולי אנחנו עוברים איזה סוויץ' בנרטיב, שאנשים אומרים, טוב, הבנתי כבר את הקטע, אני לא רוצה פרארי, אני רוצה מערכת ציבורית מפוארת. וואלה, אולי, על זה אפשר לחלום, וכמובן שכמו שאנחנו מכירים, הרבה חבר'ה קמים בבוקר וחיים בדיוק בשביל זה, ואנחנו כמובן, אלה מאיתנו שלא עושים את זה, מאוד מעריכים את זה. ויונתן, הבטחנו למאזינים אולי איזה סיפור קטן בנושא של אמזון, מסתבר, הולך ומסתבר, שמה שהיה כך היה, וזה מתחבר לאייטם שדיברנו איתכם על מיתוס, ודיברנו איתכם אחר כך על פייבול, שאחרי 3 ימים האמריקאים הוציאו הוראה, רק להזכירכם, שמטעמים של ביטחון לאומי, עשינו על זה אייטם שלם, ממשלת ארצות הברית עוצרת את העניין של פייבל. מסתבר שמעשה שהיה כך היה, כשאנתרופיק הוציאו את מיתוס, והזהירו שהיא יכולה נשק יום הדין להאקרים, בעצם אנתרופיק לקחה קבוצה של 50 חברות, ואמרה להם, קחו אתם את מיתוס, תבדקו אותה למערכות שלכם, תזהו את הפרצות, לפני שהאקרים יזהו את הפרצות במקומכם. ואחת מה-50 חברות, יונתן, סיפור וואו, הייתה החברה הדרום קוריאנית SK טלקום, ופתאום אנתרופיק ודריו מקבל טלפון לא פחות ולא יותר משר המסחר של ארצות הברית. אז האוורד לוטניק מתקשר לדריו ואומר לו, תקשיב חבר, החבר'ה מ-SK טלקום הם עובדים עם הסינים. זאת אומרת, יש שם סוכנים סינים בתוך החברה הדרום קוריאנית הזאת. תשים לב, אתה שחררת להם עותק של מיתוס לעבוד איתו, והעותק הזה הולך לסין. מסתבר שדריו התחיל לעשות לו פוזות, ולהגיד לו, תשמע, אני לא יודע, חלק מההאקינג זה בסדר, זה לא צריך להתרגש בזה, ומה שהבנתי, הממשל קיבל את הקריזה ואמר לו, עצור הכל מיד. מה אתה שמעת? סופר מרתק. ודרך אגב, אני פשוט מחבר את זה, שאותה אמזון מבטלת את הסרט שהיה אמור להיות על סם אלטמן. לא, בדיוק, זאת השאלה המשמעותית. גם אם אתה באמזון ואתה בעלים באנתרופיק, ואתה בעלים באופן, כאילו מה זה בעלים? אתה shareholder משמעותי, אז אתה בסבך משוגע של ניגודי אינטרסים, אבל אני חושב שהם עשו את הדבר הנכון. השאלה המשמעותית, ויכול להיות שאנחנו צריכים לדבר עם כמה friends of the pod אמיתיים, שלנו מחוץ לפוד, חבר'ה שהיו חלק מהפרויקט, מנכ"לי חברות סייבר ישראליות, שהיו חלק מהפרויקט, שכשמיתוס הוכח כיצירת פרא, נקראו כדי לבדוק איך, אתה יודע, לחקור אותו בסביבה בטוחה. יש כמה מנכ"לים של חברות הייטק ישראליות בתחום הסייבר שהיו חלק מזה, כדי להחליט איך יהיה בטוח להוציא אותו לציבור. אז חלק מהמהלך הזה היה לייצר איזשהו, הם קראו לזה guard rails, שכאילו פייבל הוא גרסה של מיתוס, שיש בה איזשהם הגנות, ומסתבר שההגנות האלה ניתנו לפריצה. עכשיו, אני מחבר לך את זה לזה שה-NSA, לפני יומיים, דיווח בצורה פומבית, ששימוש במיתוס 5, במתקנים של ה-NSA, הוכיח שהוא יכול לייצר פריצה אפקטיבית לאחוז מאוד גבוה, מההגנות של ה-NSA, שהן כנראה הגנות, בוא נאמר, או הכי טובות, או מהטובות בעולם. אז כשאמזון מצאה את הג'יילברייק הזה, שהיא בעצם אמרה לאנתרופיק, נכון, אמזון מצא אותו, ואנדי ג'סי התקשר ללוטניק. בדיוק, ואומרת להם, חבר'ה, מדהים, וואו. אתם עשיתם כאילו guard rails, הוצאתם לשוק משהו שאתם טוענים שהוא מוגן, אבל הנה אני מראה לך, שצריכו לפרוץ, ואם אפשר לפרוץ את זה, תחבר את זה להודעה של ה-NSA, אז יש לי כאן איזה genie out of the bottle, אני יכול להשתמש בשד הזה שיצא מהבקבוק, כדי לפרוץ למערכות מאוד מאוד מתוחכמות. שמע, אם בשבועות הקרובים לא יהיה איזה אירוע סייבר משוגע, מול בנק או מול לא יודע מה, אני אהיה מאוד מופתע. כאילו, בהנחה שכל הסיפור הוא אמיתי, כן, והוא לא סתם איזה מלחמה בין הפנטגון לאנתרופיק ספציפית. אנחנו פתאום נגלה שאנחנו עסוקים ברעידות אדמה ובאיראן ובהורמוז וזה, ופתאום יש כאן איזה מפלצת של בינה מלאכותית שיודעת לפרוץ על אמת, על מלא, לתשתיות הבסיסיות של האנושות. וואו. טוב, נחיה ונראה, נעקוב. כן, בדיוק. תקווה שזה יקרה כשאתה בבנקוק, תוכל לנוח בטבע. יונתן, אתה רוצה לדבר על מה עשה לנו טוב השבוע?
כן, אז השבוע... רגע, זה לא עובד ככה, יונתן. כן. הפינה, מה עשה לי יפה, טוב, קדימה. הפינה, מה עשה לי טוב, מוגשת לכם, אהובים, בחסותה האדיבה של זו שעושה טוב לכל כך הרבה אנשים כבר 15 שנים. אקוסאפ הוקמה על ידי אור ואסף, שגילו ב-2011 ששוק התוספים סובל מבעיה, איך נאמר, אקוטית. התוספים זה יופי, המינונים זה אחלה, אבל תוספי תזונה לא צריכים להיות נוכחים בקפסולה שאתם בולעים. הם צריכים להיספג בגוף בצורה המקסימלית והאופטימלית, וזה ההבדל של אקוסאפ. אני משתמש במוצרים שלהם הרבה שנים. אכפת להם, הם מדויקים, הם אפילו מקפידים להוביל אליכם את המוצרים שלהם בקירור, כדי שיהיו מבוקרים לאורך כל התהליך כולו. אז קשו לאתר, יש שם המון תוכן, אני אוהב שהם בונים באתר את הניווט לפי קטגוריות, אז כל אחד יכול למצוא בקלות את מה שהוא רוצה להדגיש לעצמו. למאזיני שולחן 4 יש תמיד הנחה קבועה של 10% על כל קנייה, כשמקלידים Table 4, T-A-B-L-E, והסיפה 4, במשבצת קוד הקופון באתר. וכמו תמיד חברים, לא לשכוח, כנסו לאפליקציה של קופת החולים שלכם, תקבעו תור לרופא, לכו תספרו לו או לה, מה הולך איתכם, מה קורה איתכם, דברו על תוספים, דברו על החיים, ותהיו הכי בריאים שרק אפשר, זאת המלצה גורפת תמיד. יונתן, בבקשה. אני מה חוזר עשה לך טוב השבוע? אתה יודע, זה שבוע האחרון של יוני, וגוזלים מסיימים בתי ספר ומסגרות, וזה תמיד חמוד ומקסים. הקטנה שלי עולה לכיתה א' שנה הבאה, אז זה חמוד לראות, אתה יודע, זה שווה איך כל הדבר הזה נראה, איך היא מתחילה עכשיו לקום בבוקר, והיא אומרת על עצמה, היא מכינה לעצמה בגדים ונעליים בלילה, כי עכשיו היא כבר גדולה, והיא הולכת לכיתה א', אז היא רוצה להיות מוכנה, וכל מיני כאלה. מקסים. השני מסיים ו' עולה לכיתה ז', אז גם היה מסיבת סיום אתמול, ויש כל מיני דינמיקות סוף שנה ו' כאלו מעניינות. זהו, אתה יודע, דברים נורא נורא פשוטים, ובמובן מסוים, אמירה בומרית, ספוילר, כאילו טריגר אלרט, כאילו לראות שעברו עשרות שנים מאז שאנחנו היינו במקומות האלה, ועדיין זה מה שמרגש את הילדים, וזה אותן דילמות, בנים בנות, חברים לטווח ארוך, מה אני אעשה שאני אסיים, מי יישאר חבר שלי, מה יהיה שנה הבאה, כאילו נורא נורא חמוד, ואני חושב על עצמי ועל על ההורות, על הזוגיות, ועל היכולת שלנו להיות שם בשביל הילדים במצבים האלה, ולתת להם לדבר, וכאילו קשקש איתם על זה, זה מקסים. אצלי זה היה כאילו, אני הייתי הקטן מ4 בנים. כשאני סיימתי, אתה יודע, ההורים שלי זה כבר לא עניין אותם, כל הדבר הזה, לא היה לי מי לדבר ועם זה. אני חושב שיש משהו נחמד בהורות מודרנית בהקשר הזה, זה נותן לילדים עם מי לדבר, לחוות, לעבור, לדבר על זה בפתיחות, אז חמוד לאללה. אתה יודע מה אומרים על הילדים? כשהילד הראשון בולע מטבע, ההורים רצים איתו לבית חולים. כשהילד השני בולע מטבע, אז ההורים אומרים, יאללה, בסדר, נו, זה יצא בקקי. כשהילד השלישי בולע מטבע, מורידים לו את זה מהדמי כיס. אז מה היה עם הילד הרביעי איתך? אני לא רוצה לחשוב בכלל. גדול. תראה, זה מקסים, הבן שלי עולה לכיתה ב' והבת שלי עולה לגן עירייה, ואני מסכים איתך, כל התקשורת מול ילדים, לפחות בחוויה שלי, מתחברת לחוויה הבודהיסטית, שזה גם מה שעשה לי טוב השבוע, וזה בעצם ההיפוך המחשבתי הזה, שהילדים האלה מתעסקים במציאות ובעולם יותר נכון מאיתנו, בהקשרים יותר חשובים לאישיות שלהם, וזה נורא מחזק לי את העניין שכהורים, הדבר הכי חשוב זה תן לילד שמש, מים, ביטחון, הגנה, וצא לו מהדרך. צא לו, הוא יודע לעשות, הוא יודע לחשוב, הוא חכם, הוא מבריק, ההארד דיסק שלו חדש, לא עשו עליו דליט 80 פעם כמו אצלנו, וזה תענוג לראות את זה באמת, הדברים הנכונים, הפיתוח של האינטליגנציה האישית הזאת. אבל מה שלי עשה טוב, מה אני אגיד לך? אני בממלכת תאילנד הקסומה, נחתתי אתמול בבנקוק. עיר של 20 מיליון תושבים ואף אחד לא צופר. כי החבר'ה האלה חיים ביחד כבר 4,000 שנה, ווואלה, הם הבינו דבר או שניים על עצמם, דבר או שניים על איך נכון לחיות ביחד, בכבוד ובחיוך. וזה לא רק העניין
שחשבתי עליו שהם חיים ביחד כבר 4,000 שנה, גם המצרים חיים ביחד 4,000 שנה, ובקהיר צורפרים כל היום וכל הלילה. העניין בתאילנד הוא הבודהיזם, וחשבתי על זה קצת. הבודהיזם היא פילוסופיה לחלוטין אינדיבידואלית, האדם מול עצמו. אין אדם בין אדם לחברו, אין אדם בין אדם לאלוהים, אין מלחמות קודש. אתה ואתה, והדרך שלך לאושר שלך. בבודהיזם לכל אדם יש קרמה, זה המזל שהוא קובע לעצמו בהתנהגות שלו. והתחושה שלי היא שבמערב, יונתן, מלמדים אותנו איכשהו שההצלחה שלנו היא על חשבון מישהו אחר. הוא סיים בהצטיינות, הוא הכי טוב בכיתה, הוא התקבל מתוך 20 תלמידים, שזה בעצם, אם חושבים על זה, משדר לילד ש19 תלמידים אחרים לא התקבלו, כאילו בגללו. אנחנו בונים בעצם מילדות את הרשת האסוציאטיבית הזו, ובמזרח או במדינות הבודהיסטיות עושה רושם שזה פשוט לא קיים. ההצלחה שלך היא שלך, ושלו היא שלו. אף אחד לא מצליח על חשבון מישהו אחר, אפרופו הטריליונרים. ובעיני הבודהיסטים, העני יכול להיות מוקף באהבה, והעשיר יכול להיות בודד וגלמוד. אני אסיים במחשבה שזה עושה לי, שאני מגיע לתאילנד, שני אנשים באו לבודה וביקשו שיפתור להם סכסוך. אז הוא ענה להם, בקרוב שניכם תהיו מתים, איך אתם יכולים לבזבז זמן על ריב? וואלה, פרופורציה, דבר שמאוד מורגש בעיניי, ומאוד נחמד לי לקבל את הפרופורציה הזו בתאילנד, וזה מה שעשה לי טוב, ותמיד עושה לי טוב כשאני מגיע לתאילנד. יונתן, עשה לי טוב לשבת איתך על הפודקאסט הזה. נהניתי מאוד, תודה שבאת לי גם בתאילנד, לחדד את המחשבה, לא, לחדד את המחשבה, לחדד את המודעות, תמיד כיף גדול, אני מצפה בקוצר רוח לראות אותך גם בשבוע הבא. כנ"ל, והשבוע הבא אתה גם בתאילנד. עם נוף אחר אבל עם נוף אחר או שגם בא? לא, נוף אחר. בנקוק, תקשיב, עד גבול מסוים, יש לי פה חבר טוב, כיף לי איתו, כן, לא צריך יותר מדי. אני יורד דרום על האיים, ואני אדווח משם. מאזינים יקרים, תודה רבה, כיף לנו איתכם, כיף לנו עם המספרים ההולכים וגדלים, ואנחנו נראה אתכם פה, שבוע הבא, אותו מקום ואותה שעה. שבת שלום. יאללה, אוהבים, ביי ביי.